בטן מלאה עם קובי בלולו. שלום וברוכים הבאים לפרק 40 של הפודקאסט בטן מלאה. אני קובי בלולו ואני שמח לארח את חבר שלי, את האקסטנדאפיסט, את הניובי פודקאסטר, אקס אפולאי, גר ביפו בהווה. כן, כן. ברוכים הבאים, ברוכים הבאים. לעידן ברקאי. אנחנו נארח אתכם פה בשעתיים הקרובות. אוכל, שיחה. תודה שהצטרפתם. מה נשמע, ברקאי? וואלה, טוב. טוב. אני, אוקיי, מה אני, איפה אני עכשיו? לא שאלתי כלום. עכשיו, לא, אני אומר לעצמי. איפה אני עכשיו בשנייה הזאת? הגעתי לכאן עייף. עכשיו אני מרגיש יותר טוב. כי הפעלנו את ההקלטה? נראה לי כי פגשתי אותך, אתה כזה אומר, אתה, יש לך אנרגיות נעימות, מרימות. באמת? נראה לי זה אתה, כן, כן. קודם כל אני אגיד שאתה יושב פה עם משקפי שמש מולי, כמו אתה, יש לך עם חולצה לבנה פתוחה, כן. קצת כמו זה שחיפש את אסקובר. בסדרה, ראית? פדרו פסקל? קצת אווירה כזאת של... אהבתי, מישהו טוב לי הדומה לו, פדרו פסקל, חזק. אז אתה נראה טוב, אחי. המשקפיים זה בגלל העייפות, זה יותר נעים לי, כאילו, האור. אני יכול לחבות טיפה, אתה רוצה שאני אחבא טיפה? יש פה הרבה אור. לא, בוא נשאיר ככה, אני מרגיש נעים, אז לא צריך לשנות. נותן לך אחד פה מאחורה. אוקיי. ואחד פה מאחורה, זה עולם אחר עכשיו. פדרו פסקל. כיפה עשו, פדרו. אז אני אגיד לך שאתה, לפני שבאת, ממש אמרת לי, אמרתי לך פה שאני פה על הקסקס והכל כזה, אתה סיימתי עבודה, 4:20, פתחתי פה את הזה וזה, ואז פתאום הרגשתי, אתה מכיר שאתה פתאום מרגיש שהכתפיים שלך מוחזקות? פתאום אתה מבין כמה אתה בסטרסט כזה? אוקיי, בטח, כן. ואז אמרתי, אני אעשה, אני יודע מה אני אעשה. אני אשים אוזניות, בזמן שאני עושה את כל הדברים האלה, ואני אשים את המוזיקה שאתה אמרת לי לשמוע בשישי. איזה? רבי פשמר, קשמר. כן, רבי שנקר? כן. כן, זה מה שאמרתי? כן, כיף גדול. נכון. חבל הזמן. אני מקשיב עכשיו הרבה גם מוזיקה הודית וגם מוזיקה ערבית. מה זה נכנסתי לזה? נראה לי איפה הכניסרתי לזה. למוזיקה הערבית. כן. משהו, המואזין, אני מסכם את התמודה. המואזין והחתונות וזה, פתאום מתחיל לעלות לי ביוטיוב, אני כזה, וואי, אני מתרגש מהמוזיקה הזאת. אבל אם אתה מתרגל... אני אפילו לא מכיר אומנים וכאלה, אבל אתה יודע, כינורות וכל מיני, גם סיטרים, כלים דומים. יכול להיות שאני אומר כאן שטויות, אבל כאילו, יכול להיות שזה ממש לא זה. אני אומר לך, אבל אני מתחבר לזה רמה עמוקה, אני חושב שזאת כאילו, בגלל שאנחנו כזה סך הכל שייכים למזרח התיכון, אז זאת המוזיקה הכי טריפית בשבילנו. כאילו, המוזיקה הערבית, גם משהו התחיל לי כש... זה נכון, אני מסכים איתך. נגיד בנסיעות, נכון כאילו, עולה לך תחנה ערבית, אתה בורח ממנה, אז התחלתי כאילו להשאיר, פתאום וואו, בוא נה, איזה דברים אתה שומע שם, זה גם טריפ שמחזיר אותך לילדות כזה. כי אתה כאילו, בוא רגע, אתה מהילדות שלך באפולה, אנחנו מגיעים מאותו מקום, אתה כאילו גם מהז'אנר של סרט ערבי בימי שישי, וזה כמו שנגיד אצלנו. זה מה שהיה. זה מה שהיה. יום שיש, זה מה שהיה לראות. כולם ראו סרט ערבי? כולם, כן, מה, אתה אחרי ארוחת ערב רואה טלוויזיה, זה מה שיש. ערוץ אחד, ויש סרט ערבי. אבל עם תרגום? נראה לי שכן. אני חושב שאז בערוץ אחד היה על הכל כתוביות בעברית וכתוביות בערבית, על הכל. איך היה באפולה? אחלה. כזה, בוא ניכנס לזה כבר, ניכנס לזה, לא חייב, שנינו לא מהפולה, בוא נדבר על הפולה, היה סביבה אלימה, היה קשה. למה, אני שמעתי אותך מדבר, שמעתי אותך דווקא אצל קלאצ'קין מדבר על הפולה. כן, כי אני כזה, אני מתקן עכשיו הרבה, אני חושב שאני מתקן הרבה. פעם לא היית תמיד אומר את זה ב... פעם הייתי, כל הפעולה שלי ב-20 שנים האחרונות זה לברוח מהפולה. יצא לך להגיד... ועכשיו אני חוזר. יצא לך להגיד אני מעמק ישראל?
יכול להיות. וואי, יש מצב. אתה מכיר את זה? וואי, וואי, יש מצב. יש מצב. כן, יכול להיות שיהיו כמה שנים שהייתי אומר את זה. יש באפולה. זה נשמע כאילו אתה מושבניק. יש באפולה אווירה כזאת שלפעמים שאנשים אומרים אני מעמק יזרעאל. אני פעם זוכר שהייתי חזרתי כזה מדרום אמריקה, והיו לי מלא חבר'ה שכזה התחילו ללמוד וכזה, והיו כותבים מעמק יזרעאל ולא אפולה, כדי להתקבל לפה, לשם, כאילו. קטע. מי שישמע ממש למי אכפת? להתקבל לאן? אני יודע, לעבודות, ל... אכפת לאנשים, מי זה? אתה חושב? אני מרגיש שלהם אכפת. אלה שכותבים... כן, להם בטוח אכפת. כן, כי כאילו המעסיק הזה אומר, עמק יזרעאל לא טוב לי, חבל שלא מאפולה. שמע, זה משהו ש... מקליט עדיין? נראה לי שכן. כן, נראה. אופ, אופ, כן. שמע, אף פעם לא חשב, בחיים לא חשבתי על זה. על להסתיר את זה שאני מאפולה בגלל משהו. זה בחיים לא חשבתי. לא יודע, אולי גם לא זוכר מתי ניסיתי להתקבל לעבודה, אבל גם מצד שני. לא זוכר מתי הייתי צריך למלא את העיר מולדתי, כאילו, ב-job application. האמת כן, גם... אף פעם לא ניסיתי להתקבל לעבודה. גם בגילאים האלה בכלל. בגילאים האלה בכלל, זה נכון. בגילאים של מי? של... אנחנו באותם גילאים? שגרת באפולה. לא. אבל כשגרת באפולה, מה איזה עבודות ניסית להתקבל? סיימת הצבא. למה? עבדתי בפיצה בקניון. איזה פיצה? אמרתי לו שאני מאפולה. כן. הוא גם הכיר אותי. זה גם חשוב, חשוב לעבוד בפיצה לגור באפולה. נכון, נכון, היה חשוב שאני אגור. אם יש פיקים. זה היה יתרון דווקא שאתה גר באפולה. בדיוק. כי יותר קל לך להגיע. כן. צריך אותך עוד חצי שעה. היית כותב כזה, מאקו זאת הייתה בעיה אולי. כן, מאקו האמת זה נראה לי אפילו... יותר גרוע, אנחנו משווים. למה להשוות? כי מה לעשות? אני יושב הרבה פעמים, אתה יודע, אני... זה דיון שתמיד הפסדתי פה. לא רוצה שהאקו ייפגעו, לא רוצה... האמת, יש... גם לפי מה אתה מודד? זהו, ויש משוואה... יש להם ים. זהו, ים. ברגע שאתה מכניס ים... כן. אז נראה לי שזה כזה... דן, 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 דן. ים, יש להם כזה עיר עתיקה, בטח יש שם... מה שהרגשתי על אפולה, שזה כזה פשוט מקום חסר אישיות. אז? כאילו אמרתי, אולי אם הייתי גדל בקיבוץ, או במושב, או בעיר, כאילו זה שום דבר מזה. אקו, יש לה אישיות, נראה לי, כאילו, אתה יודע. מה אישית? לא יודע, כי זה ים, וזה עתיק, וזה מורשת. קופצים מדברים. כאילו, מה זה אפולה, כאילו, מה זה? הגיעו כאילו עולים חדשים, בנו להם שם כמה כאילו פחונים, וזהו, זה נראה לי ככה התחילה אפולה, לא? אני מניח ש... מה היה שם? שאתה אלפו לזה, זה היה טוב, כזה כפר ערבי. טוב, בטח היה איזה כפר ערבי לפני. כן, זה היה כפר ערבי. נכון, נכון. אוקיי, נכון. אוקיי. שנקרא אלפולה. אלפולה? כן, שזה, אני לא יודע הרבה להגיד מעבר לזה, אבל עדיין יש ערבים באפולה. כל הכפר דחי וכזה, זה דבר כן, שקיים. כן, בכפרים, נכון. מה, זה ממש בתוך גבעת המורה. אני, בגלל שגדלתי בגבעה, אז היה שם מפורק באופי, אבל כאילו גם קשוח, אבל אתה יודע, אתה חי בתוך הטבע בצורה הכי מדהימה בעולם. אשכרה. כן, שבאמת באפולה פחות יש את זה, כי אתה כאילו גר... היה לנו את השדות. שדות. כאילו כשאני נזכר בשדות, זה פתאום אני אומר... וואלה, יכול להיות שהייתה לי ילדות פסטורלית? כאילו, יכול להיות שהיה שם משהו כאילו שאין בעיר, שאשכרה אנחנו קו אחרון לשדות, וכל הזמן נוסעים עם האופניים לשדות, ועושים טיולים בשדות, כאילו, נפצעים שם הרבה. כן, מה זה מטורף. כן. זה כיף, הייתי נוסע לנחלים על אופניים, לזה, כן. זה לא רגיל. זה באמת היתרון. אני נוסע לגבעת המורה עם האופניים, כן, זה היה כיף סך הכל. פתאום אתה רואה, הנה, באת לתקוד. כן, כן, הנה, אבל זה מה שאני מחפש. אתה יודע, זה מה שאני מחפש. את הצדדים החיוביים. היה לי תמונה, ילדות, מסריחה באפולה, מקום מסריח לגדול בו. נחמד לי פתאום, אתה יודע, לראות תמונה שלי שאני מחייך. אתה יודע, אני אומר, אז הנה, הנה רגע שאולי נהנית שם. אתה יודע, כאילו, כזה החלטתי איזה משהו, והמשכתי הלאה ולא הסתכלתי לאחור, ועכשיו אני מאוד... יש תחושה גם הרבה פעמים שבתוך הדבר הזה שבחרנו לעשות, שכאילו, אתה יודע, נגיד, תקרא לזה סטנדאפ, אבל זה מעבר לזה, כאילו, קצת יוצא גם החוצה, שכאילו, אולי אנשים מהסוג שלנו בוחרים תמיד להציף את השליליות שוב ושוב ושוב, כי הם כזה מספרי סיפורים, וזה כזה, איזה נקודה שרגע חשובה לסיפור, ואיש רגיל הוא כזה, קרה לו משהו, חטף מכות, כן. עשו לו משהו, ואז לבת זוג שלו הוא יספר,
ואז אולי איזה בן דודו יספר מתי שזוכר. אז מה אתה אומר בעצם, שאנחנו מחפשים דברים רעים בשביל לדבר עליהם? שאנחנו מדברים על זה, אתה יודע, הנה עכשיו אנחנו עושים פודקאסט על התמונה, אז בואו נדבר, תראה איזה מכות אני כתבתי. אבל אני מדבר על דברים חיוביים דווקא. אני יודע, אני אומר, אבל אתה אומר, זה השינוי שאני מנסה לעשות ב-20 שנה האחרונות. אז אתה אומר שזה קשור, אני לא חושב שזה קשור לקומיקאיות, אני חושב שנהייתי, כאילו, הלכתי לתחום הקומדיה בשביל להתמודד עם הקשיים האלה, כאילו, זה לא שאני הולך לקשיים בשביל שיהיה לי מה להצחיק. תכלס, גם בסטנדאפ, לא דיברתי בכלל על הפעולה. אני יודע. בכלל, לא היה לי מה, עדיין אין לי מה, אין לי מה, אין לי מה לצחוק שם, לא יודע, לא... על העיר, אין לך שום זיכרונות ילדות שאתה... כאילו, שום דבר לא הגיע לסטנדאפ. קטע. אולי זה הגלגול הבא שלי. כאילו בסטנדאפ, כזה ללכת לשם, אבל לא יודע, לא יודע. לסיפורים אישיים וזה, תשמע, זה מעניין, אני מאוד התרגשתי, כאילו כשהתחלתי וכזה פגשתי אותך, זה כזה, כשישר באתי אליך, אמרתי לך, אני אח של רפי, שאתם הייתם אחי הגדול, הייתם איתו באותו... כן, היינו חברים. כן, חברים עד שלא הייתם חברים. זה פעם שגיליתי כזה אחר כך, הייתי כזה שיט. כאילו, מה זה, אחרי... תיכון כבר לא היינו כל כך, עוד נפגשנו לפעמים בתל אביב, כן. זה, לי זה הרגיש, אתה היית בעיניי דמות מאוד חשובה, מבחינתי, כאילו, בכל ההתחלה, בכל הזה, זאת אומרת, תמיד היית נחמד, וגם היית חתך דמות. הייתי דמות. דמות, בטח. כן. אתה יודע, מה... מרתקת, יעני, אתה באמת אחד הסטנדאפיסטים שאני הכי אוהב, וחל אצלך כאילו שינוי משמעותי, נגיד, נגיד שנה וחצי האחרונות ממה שאני ראיתי, אז רגע לתחילת השיחה, ששמתי את המוזיקה הזאת, של הרבי קושמרו הזה. כן, של קושמרו. כן. פתאום הרגשתי את הכתפיים, אתה יודע, אוטומטית. כן. עידן יבוא, יהיה כיף, כי אתה, הכל בלחץ, אני צריך לעשות את הפודקאסט. במקור רציתי לעשות את הפודקאסט, אני רוצה לעשות את זה, אני רוצה לשבת. אתה גם מאוד עקבי, אתה כל שבוע עושה. אבל זאת הבעיה של, לפעמים אני עושה 3 בשבוע, אבל זאת הבעיה של... 3 בשבוע? אני מרגיש שאני... זה הספק הכי גבוה בארץ. לא, אני לא מוציא 3 בשבוע. לפעמים אני מקליט 3 בשבוע, כדי שלא לעשות את זה 3 שבועות. אוקיי. אני כאילו עושה רצף כזה, אבל... זה קטע, איך אנחנו כאילו עושים לעצמנו מלכודת דבש, של כזה, טוב, אני אעשה פודקאסט, ואז אני אעשה מתכון כזה לפודקאסט, ואני אראה איך אנשים, ואז אתה הופך להיות שישית, אני צריך לעשות מתכון. לא הייתי קורא לזה מלכודת דבש, הייתי סתם קורא לזה מלכודת. לא דבש? דבש, כי אנחנו... לא, איך? כי יש כאן דבש. כן. כי בין המצרכים יש דבש. לא, מלכודת דבש, כי זה כאילו מה שאתה אוהב לעשות, וזה כאילו יצירה שלך, זה... אני באמת כאילו, כל פעם אומר לעצמי, אני אשכרה, כאילו, יכולתי פשוט לנוח. אתה יודע, אנחנו יכולים לנוח. זאת אומרת, אתה יכול לעסוק במה שאתה עוסק, ואתה יכול זה, אבל לא, עוד עכשיו, אף אחד לא, כאילו, גם לא משלמים לנו, נכון. כאילו, פשוט בחרנו מחויבות גם, זה כמו עוד עבודה. בדיוק. אני מתעסק בזה, הראש שלי מתעסק בזה כמעט כל הזמן. בחיים לא חשבתי על עבודה, כמו שאני חושב, על ערב קיקיוני שלאף אחד לא אכפת ממנו חוץ ממני. כן. מה, אחי? אתה מדבר על הסטנדאפ. כן, על הסטנדאפ, כן. על הדבר הזה, זה הכל ביחד. כן. אתה, זה כאילו באמת הכל ביחד, אתה עושה סטנדאפ ואתה כן. עושה פודקאסט, וזה הכל מוביל להכל. כן. אז זה הנקודה, כן. אז איך מתמודדים עם זה? אתה החלטת שאתה מפסיק לעשות סטנדאפ? כן. זה נכון? כן. זה נכון, כן. פשוט לא נראה לי דרמטי. לא, כן, בלי עכשיו... אתה יודע, אמרתי כאילו, זה הפרישה הכי לא חשובה בעולם. זה לא שהפסקתי איזה סיבוב הופעות, לא פיתרתי אנשים, לא החלטתי להפסיק, אתה יודע, להפסיק לראות את הרווחים מזה, זה... יום אחד קמתי בבוקר, בגלל כל מיני... היה לזה איזה טריגר אחד, כאילו, ממש. מה זה היה? אבל כאילו, לא משנה מה הטריגר, כשפתאום
התבוננתי בזה, אמרתי, טוב, היה כאן שורה ארוכה של סימנים וטריגרים במשך שנים. מה שקרה באותו בוקר זה שפשוט הייתי איזה חודש, חודשיים עמוק באיזה סדנת נשימות שעשיתי כל בוקר, איזה סדנת אונליין שנדלקתי עליה. כל בוקר תרגלתי נשימות רציניות כאלה, מכל מיני סוגים. מה כזה? ריברתינג כזה? נשימות, קוראים לזה פרנה ימה, זה נשימות כזה יוגיות. כן, פרנה זה נקודה, מה באמצע? פרנה זה חיים, אני חושב. ימה זה בטח משהו אחר, שקשור לזה. משהו, נשימת החיים, אני יודע, נשימות של חיים. לא יודע. אבל עשיתי את זה הרבה, זה, אני חושב שזה מאוד חיבר אותי לגוף שלי. כמה זמן נושמים? זה סשנים משתנים, חצי שעה, 20 דקות, 50 דקות. ישיבה כזאת, מסיכול. בישיבה, כן, בישיבת חצי לוטוס, ונשימות מכל מיני סוגים. נשימות לבטן, לחזה, להחזיק את הנשימה חזק, לפתוח. רגע. לפתוח את הדלת. דופקים פה בדלת, אנחנו נעשה פאוס. בדלת, אופה, איזה שינוי דרמטי. כן, למרות שהוא לא... רגע, אתה עושה לי איזה קטע עכשיו? לא, לא, אין קטע. אני גם אפתח את הדלת בזמן שאנחנו רצים. אני מקליט. אפשר לתחום משפט? לא. מה? היא כאילו מגרדת את האוזן, צריך לשים את הדבר הזה, אבל לא נצליח. אז סבב אחרי, אני מקליט. מה זה? יש לה שכן שלי חתולה. אני משאיר את זה בפנים. יש השכן שלי חתולה, שיש לה איזה משהו באוזן, ואני מאוד אוהב בעלי חיים, ואורדה לא אוהבת בכלל חתולים, אבל היא אשכרה למדה לחבב אותה, והיא אצלנו, ובעיקר שלא, ויש לה איזה משהו באוזן, אז הוא רוצה ללמד אותי לשים טיפות, אבל זה מן הסתם לא הזמן. חמוד. חמוד, כן, אחלה. חמוד. אתה יודע שאיבדתי חתול עכשיו. אני יודע, אני יודע. איך זה... הכי עצוב. הכי עצוב. הוא מת. הוא מת. כן, לא איבדתי. כן, לא איבדתי אותו. איבדתי, כמו שאומרים, על... על חבר. על lost someone. כן. למרות שאם חתול יכול להיות שגם סתם איבדת אותו. יש מצב, קברת חתול אחר. הוא המשיך הלאה. סתם הלך. הלך לאנשהו. כן, מושגים. כן. הוא במקום טוב יותר. מישהו שמאכיל אותו. במקום טוב יותר, כן, מישהו שמטפל בו יותר טוב, יותר תשומת לב, הוא במקום טוב יותר. יותר ליטופים. יש לי סיפורים קשים ממוות של חיות, אחי. באמת. אני, יש לי חסימה חבל על הזמן עם חיות. מה זה אומר חסימה? אני לא רוצה להגיד ברמת הג'פרי דאמר, אבל שהייתי ילד קטן, אז היה לנו ברמת, אני אגיד, מינימום 4 כלבים בכל זמן נתון. זה הגיע גם ל-12, של, גרתי בגבעת המורה, אחי, זה כפר ערבי, לכל דבר ועניין. מה כלב, זאת אומרת, שלכם? לנו היה כלב אחד, גרשון בא מתל אביב והביא שתי כלבים. אמא שלי יום אחד יצאה מהמכון כושר, מצאה סלסלה ביום גשום וזה, עם איזה 8 גורים ובקבוק חלב, שזה כאילו, למי הבקבוק חלב? זה גור כלבים, הוא חסר ישע. בשביל שמי שמוצא, שיהיה לו חלב לשתות כשהוא לוקח אותם הביתה. כן, משאיר בקבוקון חלב, כאילו, זה היה, זה כמו שתנטוש תינוק, תשים לו $100 בכיס. כך, תסתדר. אז היא הביאה אותם הביתה, ואני ואחותי טיפלנו בהם בטירוף. וכולם מתו, חוץ מאחת. די! כן, אבל ברמת על טווח של שבוע. לילה ראשון מתו 2. יואו! מי קובר אותם? קובילה. קובי הקטן. קובי אבל... הקברן. אז ניסיתי לכתוב על זה קטע. מי הקברן של המשפחה? קברן, תקשיב, אנדרטייקר אחי, וואי. של הבית. עכשיו, אתה יודע, בדרך כלל בסרטים שהכלב מת, זה כזה, אמא עושה שיחה, הוא היה במקום טוב יותר, הוא המשיך הלאה, אולי מביאים מיד גור, שמלא תחו. אמא שלי אחי בודקת דופק לגורים, זה גמור. זה גם צריכים לקבור אותו, אחי. יואו. אני ואחותי חופרים בער, פסמים גורים של כלבים, וזה קרה עוד איזה פעמיים מאז, ושוקי, הכלב שלי, מת באיזה גיל 14, שלו, וגם אני קברתי אותו. על מה דיברתם כשקברתם את הגורים? אני ואחותי? כן. שתקתם? אני לא זוכר, אני חושב שתקנו מאוד. וואו. מה, הלכתם לחורשה? ליער, גרנו ממש... ברמת על היער, אחי. תשמע, עכשיו, אחרי שהרדמנו את מקסי, אז הלכנו, אני וחברה, שכנה לשעבר שהיא
ממש אקטיביסטית של חתולים, עזרה לי איתו. הלכנו לקבור אותו, לקחתי כזה את חפירה ומאדר משכן, והלכנו לאיזה שטח של אדמה, היה כל כך קשה לחפור את הבור הזה. בור קטן, לחתול. אמרתי, תוך כדי, אני חושב כאילו, באמת, אני מוטש וחפרתי כזה בור קטן עדיין, רק מנסה כאילו לחצוב את האבנים כאילו. ואני אומר, בסרטים שהם כזה סרטי מאפיה, הם חופרים כזה שלושה קברים מדוגמים, כאילו, על מה אתה מדבר? זה צריך קבלן בשביל לעשות דבר כזה. שני חבר'ה שלחו אותם שעתיים לפני בשביל לחפור שלושה קברים, מה, אתם משוגעים? זה גם תמיד... כן, כן. סליל אחיד. תשמע, אחי, זה שלושה קברים כאלה, לשני אנשים, זה פרויקט של חודש. אבל בעיר, תחשוב קצת בטבע כזה. האדמה יותר חפירה, כאילו? נראה לי כזה יותר... בישראל, לדעתי זה בטח אדמות של כזה, אתה יודע, כל מיני, בארצות הברית, כל מיני מקומות, אבל האדמה בישראל בטח קשה. אני זוכר שהיה לי קל לחפור את הקבר של, לא נעים להגיד, של כל הכלבים. כי זה היה ביער, אז זה כזה אדמה. בוץ, כזה. אז אתה כאילו חופר, פתאום יש אבן. כזה. אבל לפי הסיפור שלך, אתה מבין איך זה תמיד זה שמת, הוא גם זה שחופר את הקבר. נכון. הוא כבר, עד שהוא חופר את כל הקבר, הוא כבר, תארגו אותי פשוט. כן. תארגו אותי פשוט, אני לא מסוגל להמשיך יותר. מה אתם אמרתם בקבירה שלו? איך קוראים לו, מקסי? מקסי, כן. לירז סיפרה את הסיפור שלו. לפני שהוא הגיע. ממש סיפרה שהוא התחילה לטפל בו בגינה, וגילתה שיש לו בעיית חניכיים כרונית, והתחילה לתת לו כדורים, ואז הוא נעלם לשלושה חודשים, והם חשבו שזהו, והתעלתה מודעות, והוא חזר, כאילו... ראה את המודעות, אמר, יואו, באמת לא מגניב. אני אחזור לראות מה קורה שם. ואז אחרי זה הוא התחיל פשוט כזה לבוא אליי, כאילו לחכות לי על הקטנוע, ואז פתאום לבוא אליי לדלת, והוא היה כזה בא אחריי. הוא ראה לדעתי על הפרצוף שלי שאני הולך לו... שאני יכול להוציא עליו כסף, כאילו הוא ראה, הוא ראה בן אדם, הוא ראה איש חלש, כאילו עובד בעגלות, שיש לו קצת אקסטרה קאש, הוא חתולים, הדבר שחתולים הכי אוהבים זה כסף, הם צריכים כסף בשביל לשרוד, הם צריכים שבן אדם יוציא עליהם כסף, ואז היא אמרה, ואז הוא התחיל לבוא אליך, והתחלת להכניס אותו הביתה, והתחלה מדי פעם, רק הייתי נותן לו להיכנס, ואז היא אמרה לי, וזהו, מכאן זה אתה. להמשיך את... לגדל? לא, להמשיך את הסיפור, את סיפור החיים שלו. היא סיפרה ממש את הכמה שנים שלפני שהוא התחיל לבוא אליי, לא יודע, אולי שנה, שנתיים, ואז היא העבירה אליי את הדיבור, וכזה לא הייתי מוכן לזה. לא הייתי מוכן. אמרתי, מאוד אהבתי אותו, בכיתי כאילו מלא. באמת? כן. בכיתי, באמת, מהרגע שהווטרינרית הציעה להרדים אותו, אני כאילו התחלתי להישבר, ואז כשהרדמנו אותו, וכל הזמן בשיחה, הייתה לנו שיחה על זה, וקראתי ללירז וכזה, כל איזה דקה פשוט התקפלתי והתחלתי לבכות, ואז הרדמנו אותו, וזה היה... זה באמת, הייתי, בקושי הלכתי אחר כך. זה פעם ראשונה שאתה מתחבר לחיה ככה? שמע, היה לנו את שיקו שהרדמנו לפני כמה שנים שהיה איתנו משנת 2000. מה זה צ'יקו? מה הוא? צ'יקו הוא כלב כזה מעורב, פינצ'ר ופיקנז או משהו כזה. מאוד אהבנו אותו. הוא בעיקר היה אצל אחי, אז זה היה גם שובר. אבל האמת שעם מקסי זה היה יותר עצוב. מצטער צ'יקו, באמת, כאילו, כי בשנים האחרונות צ'יקו היה אצל, את מקסי ממש כאילו לקחתי מהרחוב ונתתי לו בית, וממש, ממש הייתה לנו מערכת יחסים, והוא ממש שינה אותי, זה ממש שינה אותי, כל המערכת יחסים שלנו התפתחה,
אתה יודע, בהתחלה, לפני מקסי לא היה אכפת לי מחתולים. פשוט הם כזה היו, לא יודע, כמו אכברושים, רק לא מגעילים, כמו אכבר... כאילו כזה לא היה אכפת לי, ועכשיו... זה משהו שקשה לי, אתה יודע? אני לא מבין את זה. מה? אני לא מבין את ה... שלא אכפת לי מחתולים? שאנשים לא... שמע, ממש... העדפה הזאת? לא, אני לא... יש אנשים שממש לא אוהבים חיות, אתה יודע. אני כאילו... אז את זה אני מקבל. אהבתי מאוד כלבים, חתולים, באמת, לא היה אכפת לי. כש... נגיד משהו ששמתי לב, שתמיד שלחבר היה חתול, אתה יודע, לא חבר שאני אצלו כאילו כל הזמן, זה משהו שאני שוכח על הבן אדם. אני שוכח על הבן אדם שהיה לו חתול בבית. היה לי כל כך לא אכפת, ועכשיו אני כאילו... כל חתול ברחוב אני מנסה לדבר איתו. כן. ואני גם מאכיל את שאר החתולים בזה, כי לירז עזבה, היא הייתה מאכילה שם את החתולים, ועכשיו אני מאכיל, אז כאילו אני כזה חבר של כל החתולים בחצר. זה כן, אני כאילו, אני דווקא מישהו, אם מישהו אומר לי, אני לא אוהב חיות בכלל, אז אני כזה, אוקיי, סבא, אני מבין, אני, אתה לא אוהב את כל החיות, אני סבבה. לא מבין. לא יודע, כל אחד זה... זה מוזר לי. אני גם, אני... אני מקבל, אבל אני, אבל זה מוזר לי מאוד. מה זה, אני גם מישהו שונא... מה, שאתה מביא לו ככה גור, כלבים, מתוק, כאילו איזה הסקי, הסקי בן חודש. מה אתה רוצה להגיד לי? שאתה שם לו את הדבר הזה מול הפרצוף, והוא כזה, לא יודע, לא אכפת לי. לא אכפת לי מחיות, אני לא... כמו תינוקות, יש אנשים שלא אכפת להם. אתה יודע, גם כשלא היה אכפת לי מחתולים, עדיין איזה גור חתולים היית שם לי בזה, הייתי כזה, יואו, איזה מתוק, איזה מתוק, אבל היה כאילו שורט לי את הצורה, וכאילו... זהו, אז אני כאילו מרגיש שחתולים סובלים יותר משאר בעלי החיים. שהם כאילו, כי הם כאילו הם משלנו, הם פט, כאילו. כן. אתה יודע, אתה אומר, לא אכפת לי מקרנפים. בסדר, זה לא... לא אכפת לי מקרנפים. בסדר, אבל זה לא כזה רלוונטי, כאילו... סתם, לא יודע, אורטל, אז נגיד, החתול, אתה יודע, כאילו, נרתעת בטירוף. אתמול ראיתי את בדודה שלי, הייתי בכזה, יום כזה שנפגשנו כולם. ועבר חתול והיא קפצה ועלתה על השולחן, חתול, חמוד, יעני, לא מבין את זה. אני אוהב את כל החיות באופן שווה, באמת אבל, ברמת החולדות לא מגילות אותי, יש לי בעיה. וואלה. אכן, אתה יודע, מה זה חולדה לא מגילה אותי? אני, אם תהיה כאן עכשיו חולדה, אני אצטמרר. אני יכול להבין. וגם תהיה לי בעיה עם זה גם שיש כאן חולדה, כי זה מקום של אוכל. שאתה מערך לגמרי. אתה יודע, גם זה היה מפריע לי, אבל נגיד אני מקבל את זה. כי תכלס, בכל המטבחים יש חולדות. אבל לא, אז בית. בכל המסעדות יש חולדות, נכון? אני רוצה להגיד... אי אפשר להימנע מזה. יש כאלה שאין, אתה יודע שיש... אני מניח שיש ברוב מסעדות חולדות, אבל... יש מסעדות שעבדתם שהיו מדהימות, שאתה כאילו נקי של החיים. כן. כן, כן. שאם יש חולדה הם באמת עשו את המקסימום. אני לא מכיר, אני חושב שזה פשוט משהו שמישהו פעם מזמן אמר לי, וזהו, זה מה שאני מאמין בו עכשיו. אתה יודע, כאילו, אני לא יודע באמת. כן, עלו סרטונים קשים כאלה. אבל ג'וקים בטוח. ג'וקים בטוח. ג'וקים אי אפשר. כמעט ואין לי ג'וקים בבית. אתה יודע שאני גר בקרקע, ואני הייתי בטוח... זה מדהים קרקע בלי ג'וקים. ובלי חולדות, אני הייתי בטוח שיהיה פה מפוצץ בחולדות. מה זה אומר, שהמקום אטום טוב? לא, זה אומר שיש פה 60 חתולים בחוץ. שעושים עבודה, אני אומר לך, חיה מושלמת, איך אנחנו מעזים, יעני, כל כך לטובתנו, חתול. תשמע, אחי, יום אחד אני יוצא מהבית, ופתחו שם איזה מכסה גדול של ביוב, שלא שמתי לב בכלל שיש שם, אתה יודע, זה כזה משהו שלא, זה פתאום יש שם פתח ענק באדמה, במדרכה העגול, בפנים כמויות של ג'וקים, שזה נראה כמו CGI בסרטים. זה נראה כמו במומיה, שכאילו כל הכבישים האלה מתנפלים עליו, כזה. כן. להקות, להקות, כאילו, אני מסתכל על זה, אני אומר, או, באמת, זה שינה לי את החיים. אני מסתכל לשם, אני אומר, או מיי גאד, הם השליטים האמיתיים של העיר. אתה יודע, אנחנו כאן משחקים בבני אדם, זה, הם שמה, הם בקירות, הם בכל מקום מלא, בכמות שאתה לא מסוגל לדמיין. כן. אתה רואה מדי פעם, פתאום יש לך מכה ג'וקים, אתה יודע, ארבעה ג'וקים. זה קצת כמו פטריות. נכון, הם יותר חשובים מאיתנו. הם ה... אתה מכיר את הקטע הזה שכי? אנחנו כאן בשביל לייצר את השאריות של המזון בשבילם. כן. ויש גם עכשיו מחקרים כזה, שיש ג'וק, יש הרי מלא ג'וקים גם ביער, וב, אתה יודע, בשדות ובטבע, יש ג'וקים, פשוט סוגים שונים של, כאילו עוזרים לפירוק של... מה זה, ג'וקים שלא אוהבים זבל? ג'וקים של...
ווילד, ג'וק בר. אוכלים מוכמניות. כן. לא, אוכלים זבל ומפרקים פטריות, וכאילו עוזרים ל... אתה יודע, נגיד יש איזה סרט על פטריות. מפרקים פטריות. מפרקים פטריות, כן. דופקים את הראש שם, מפרקים פטריות ביער. מתארגנים על מיץ תפוזים לפני. תפוזים מוריד פטריות גם? זה גם דיבור, לא? לא ידעתי על זה. אני יודע על וויד. וויד מוריד פטריות, כן, מרגיע. תפוזים מוריד סטלה של וויד. כאילו ממש תפוזים, לאכול תפוזים. או לשתות מיץ תפוזים, סחוט. ככה אני מכיר. אז אתה יודע, אז הפטריות, הן מוציאות לך את הפטריה שאתה אוכל, וזה כאילו, אתה יודע, זה 0.00001 מכמה רשת פטריות יש מתחת לאדמה. כאילו זורקים לנו... כן, הם רק נותנים לנו, הם סתם כזה מציצים אלינו. כן. הם מציצים אלינו, ואנחנו כזה, לוקחים את זה, והם באמת שולטים בעולם. אז בדיוק, בדיוק, בבקשה, מה ראשון אומר? ראשון אומר משהו. שומעים אותי? כן, זהו, אז מה שקרה עכשיו זה ש... קובי יצר את ההקלטה, בשביל שהוא הלך לעשות פיפי, ואז הוא חזר, והוא אמר, טוב, אז נראה לי שנבשל, אבל אולי לא, יש עוד קצת זמן, אז אני כזה, אז מה התוכנית? מה התוכנית בעצם? הוא אומר, לא יודע, כי סך הכל יש לי כאן את הפולנטה, ולא הבנתי פשוט מה התוכנית. ואז אמרתי לו, שאושו אומר, שמי שיש לו אינטליגנציה, לא צריך לחשוב. ואפשר גם להסביר את זה, אבל... מה שקרה זה שאמרתי את המשפט הזה, וקובי כזה, טוב, לא, להגיב, פשוט לא ענה. כי אני אומר איזו תובנה שקראתי לפני כמה ימים, וכזה מלווה אותי, אתה יודע? זה כזה משפט שמלווה אותי, ואתה כזה, אוקיי, טוב, למה אתה מספר לי את זה? אם זה אלבון. לא, זה לא אלבון. זה לא אלבון. לא, מה שהתכוונתי, ש... מה שהוא אומר בעצם זה שלא צריך לתכנן. לא צריך כל הזמן לחשוב על מה, על מה אנחנו חושבים, על מה יהיה, מה נעשה, מה אנחנו זה, מה אנחנו זה, מה אנחנו זה. כל הזמן מתכננים, לא חיים את הרגע. במקום לסמוך על האינטליגנציה שלנו, שברגע שיגיע הרגע, אז אנחנו נדע מה לעשות. כן. זאת אומרת, לא כל הזמן לקלוט את ה... את הימים שלך בחשיבה על מה שזה, כשעל הרוב הוא לא צריך ממש. נכון. נגיד, נגיד, סתם דוגמה, לא יודע אם זה מה שעבר עליך, אבל נגיד, תכננת את היום הזה, אוקיי? קנית מצרכים, עשית, ידעת מה צריך, אבל מעבר לזה, הייתה גם הרבה חשיבה על איך יהיה עם עידן, ואיך זה, ומה יהיה, נכון, הרבה כל מיני זה, זה נגיד כבר לא חשוב. נכון. אתה יודע, זה נגיד סתם אנרגיה חשיבתית. נגיד מה ש... אז אמרתי את זה בהקשר הזה, בעצם שכזה, אתה ניסית להגיד מה זה, ואני כזה, אז מה התוכנית? אני צריך לדעת, אתה מבין? המיינד שלי, הוא רוצה לדעת מה התוכנית, מה יהיה אחרי מה. אנחנו עכשיו נדבר 10 דקות, לא מוקלט, כן מוקלט, ואז תכין את האוכל, ומה השעות, ואז אמרתי לעצמי, מה זה משנה? כן. אתה בסך הכל יושב כאן, ומדבר, okay. אם הוא ירצה סתם לעמוד ולדבר, ותדבר, אם הוא יקליט נדבר, הוא יכיל אוכל את כאילו הכל, נכון. מה אתה צריך, סתם תפסתי את עצמי, בדבר הזה של כאילו, זה חשיבה, כל הניסיון לשלוט בהכל, לדעת בדיוק מה שזה, וזה הכי, אין כאן שום סיכון, שום דבר שאני צריך להכין את עצמי אליו, כאילו, אז סתם רגע כזה. אני גם יודע להגיד לך, לבד כמה בסוף לעשות את הפודקאסט הזה עובר בקלות, ואתה יודע, בוא נגיד, בקלות ב-91% מהמקרים, לא יודע. כאילו, עובר קליל ונחמד ושיחות נעימות, וגם אני מניח שאתה מכיר את זה מהפודקאסט שלך, ופודקאסט שהשתתפת. לא, לי זה, אני חושב, יותר קשה. לא, אני אומר, רגע, שנייה, עוד לא, אני אחדד, שנייה, אני מכוון ש... כמה פעמים הלכת להתארח בפודקאסט, סיימת אותו, ואומרת, אלוהים, איזה... שעמום, לא דיברנו על כלום. ואז אתה שומע, ואז אתה אומר, דווקא נייס. אני לא מקשיב לפודקאסים שאני חושב ככה, שאני לא יכול להקשיב בכלל. אז אני עשיתי את זה בהתחלה, שהשתתפתי בפודקאסטים, אז רציתי לשמוע איך אני נשמע, איך אני, מה, פתאום אני, אתה יודע, פתאום אני... כן. אני לא רוצה לשמוע איך אני נשמע. לא יודע, אולי אני נושם מגעיל. אולי אני... יכול להיות, אבל אני לא רוצה לשמוע, קודם כל אתה שומע באוזניות.
אז לא, אבל כל פודקאסטים בהתחלה שהלכתי אליהם לא היה אוזניות, לא היה את הפסיליטי. רק רציתי לשמוע רגע איך אני נשמע, איך אתה נשמע, כמו לראות סטנדאפ. שמע, אני אגיד לך, כשאני מקשיב, אני מנסה כמה שפחות להקשיב, ממש. מינימום של המינימום של להקשיב. לפעמים אני כזה נכנס לזה ועושה כל מיני עריכות קטנות וזה, ואז כשאני מקשיב לזה, אני לרוב אומר לעצמי, בואי נע, כמה זמן לוקח לך להעביר נקודה, כאילו, אתה יודע, אני כזה, וואו, וזה, וכאילו, אילג, אתה יודע, כאילו, באמת, אתה לא יודע איך אומרים את המילה הזאת, מה, לא רצית, מה, אתה יודע, והכל בסדר סך הכל, זה מאוד אותנטי, אני לא צריך להיות שום דבר יותר או פחות ממה שזה בדיוק, אבל כשאני שומע את זה, זה כזה לא עושה לי תחושה טובה, אז אני מעדיף לא לשמוע את זה. אני מעדיף איתך. פשוט להוציא, אני אומר, עברו דברים, דיברתי, אתה יודע, כאילו מה, אם זה, זה מצד אחד, זה מצד אחד. מצד שני, הקלטתי כבר מלא פרקים לפני שהעליתי. לבד, אתה מדבר על הפודקאסט שלך. לבד, וגם הכי טוב עם עידן ברקאי. הכי טוב שלנו עם עידן ברקאי, קצת שיווק. כמה פרקים שמעת? כלום. מחזיר לך. אבל אני יודע ששמעת. אתה אחד המאזינים האדוקים דווקא. מקודם, כשהגעתי, אז קובי שאל אותי, הקשבת לאיזה פרק? אמרתי, לא. לא שמעתי שנייה מהפודקאסט הזה. איזה מזדהן. בסדר, אני מבין מה אתה אומר. מה אני אומר, זה לא עושה לי נעים, אז אין לי למה להקשיב לזה. אני מבין. רגע, איך זה מרגיש? אני כאילו, שנייה, נחזור לעניין של הפודקאסט, כי זה מעניין אותי, ותכף נדבר גם על האוכל וזה, בטח, בדרך כלל אנחנו מדברים יותר על האוכל בשלב הזה, לא נורא. אז אתה צודק, זה באמת כך. זה באמת לחבוט את ה... זה באמת לחבוט את המחשבות, וקודם פתחתי בזה ששמתי את המוזיקה שהמלצת לי עליה, וזה, ואני אומר, אני הולך כזה, פתאום אני קולט כזה, שאני עם כתפיים, זה, איך שאת, כן, יואו, פתאום הרגשתי, כן, זה מה שאני צריך, וזה משהו שצריכים להזכיר לעצמנו. המוזיקות האלה, כל מוזיקה, כל מוזיקה דרך אגב, כל שיר מהרדיו, יש תדר של ריפוי. הבן אדם ש... שירים שמלחיצים אותי מאוד. יש, אבל גם שם יש איזשהו ריפוי. זאת אומרת, אם זה מפעיל אצלך איזשהו רגש, יש שם, ממש בכל שיר יש את הכוונה של היוצר. היוצר מנסה להעביר איזה משהו. הרבה פעמים זה אהבה, הרבה פעמים זה שברון לב, או, אתה יודע, הוא מנסה להעביר איזשהו משהו. ואנחנו שומעים את זה וגם עוברים משהו. בגלל זה אנחנו אוהבים שירים ומתחברים, וזה מעביר אותנו איזשהו משהו. במוזיקה ההודית זה פשוט מאוד, it's about that. אתה מבין? כאילו על פופ לא אומרים דבר כזה, לא אומרים שפופ הוא ריפוי, למרות שאני מאמין שפופ הוא ריפוי. באמת? כן, לגמרי. כל מוזיקה, אני לא סתם אמרתי. לא סתם אמרתי, כל שיר, זאת אומרת, יש את הנגנים, זה מעביר לך איזשהו תדר, והמוזיקה ההודית היא מאוד, זה מרגיש כאילו זה פשוט מאוד בפרונט, זאת הכוונה כאן, להרטיט לך את התודעה. כן, יש משהו ב... אז הנה, רק שמעת את הצליל הזה. אתה יודע, למה יצרו את הכלי הזה בכלל? מה זה, הסיטר כאילו? אתה יודע, למה יצרו את זה? למה דווקא הצליל הזה נכנס? אתה יודע, היו בטח המון ניסיונות לכלי נגינה. פתאום הדבר הזה, כי הוא עשה טוב לאנשים מסביב. אתה יודע, הוא עשה להם ריפוי. הבן אדם ניגן סביב המדורה, וכולם הקשיבו את זה, וזה היה ריפוי נפשי. לא, אבל יש מוזיקות שהם... אני מסכים איתך גם, באמת... גם בסוף המוזיקה שלו הרבה פעמים זה מנטרו, וגם דתיות. מוזיקה ערבית לדעתי. גם כן, כן, גם במוזיקה ערבית אני מרגיש את זה. על הקו של כל... לגמרי, אני מסכים איתך, אני... באמת ניגנתי אותו הרבה ביום שישי, הייתה פופ-אפ אודי, פופ-אפ אודי. נכון, נכון. היה מדהים, באת לעזרתי. נכון, נכון. זהו, אנחנו פיטים. כן, כן. למה, על מה קפיטים? על תקריא את הפלאפון. תקריא את הפלאפון. תשמע, איזה קור רוח מבחינתי של כאילו... מה? יופי, זה לא הפלאפון שלך קודם כל. לא, אבל... אני... אז מה היה? היינו בים ביחד, אמרנו נלך לאכול שווארמה. הלכנו לסיבוב כזה, ישבנו בים, היינו איזה 20 דקות נראה לי, היה לנו כזה... רצינו ללכת משם, קר.
ואז כזה אנחנו חוצים את הכביש, ואני פתאום קולט שאין, it's fucking on, כאילו הפלאפון לא עליי. זה קורה עכשיו, זה לא אחת מההתבלבלויות האלה. והייתי כזה, הפלאפון שלי, לא יודע, איך זה נראה מבחוץ. תמיד אנשים נראים. איך זה נראה, אבל... האמת, היית בשליטה עצמית? הפלאפון, הפלאפון, אתה יודע, השליטה העצמית היחידה זה שלא דפקתי באמת ספרינט. אבל זה הקטע. עשיתי ריצה מהירה יחסית, אבל זה היה כאילו... מהירה. מה, ממש מהירה? כן, אתה רואה בן אדם, אתה רואה בן אדם מגיב ואומר רגע, אוי שיט, הפלאפון, ואז אתה אומר, הוא מגיב יפה לסיטואציה, ואז הוא רץ כמו חולה נפש. כי אז אני אומר, אני, כל שנייה שהוא שם לבד זה מסוכן, אתה מבין? אז כאילו, אתה כזה לחסוך את הזמן, אתה יודע, להגיע אליו, כבר לראות את האנשים סביבו, לראות זה. אני אספר לך איך זה נראה מהצד שלי, ואז אני כזה אחריך, ואני כזה אומר, אני צריך להיות לא בהליכה, כי אז זה ילד זין. אני, אתה יודע מה, אני אפילו מכיר אנשים שהיו כזה טוב, אני יכול לאכול שם. אני בכלל ציפיתי שתחכה לי באותו מקום, אתה יודע? שם, ב... איפה שעזבתי אותך, פשוט ציפיתי שתהיה שם. אז אני... אתה קצת יותר, יותר תושייה. כן, אז אני הולך אחריך כזה, ואמרתי, טוב, אני גם, אני ירוץ ריצה קלה, ואז כזה חתכת לאנשהו. אמרתי, טוב, הוא יראה אותי בפינה. רגע. ואז אני מגיע לים, ואני רואה איזה בחור שאומר לי, זה היה ברקאי שרץ, כי הוא מכיר אותנו מהסטנדאפ. אמרתי, אוקיי, לאן הוא רץ? אומר לי, לשם. זה לא ידעתי את כל זה. כן, ואז בחור פה מהשכונה. כמה אנשים ראו אותי באותו יום. אתה יודע, כולם שם. כולם שם ברגע הכי נמוך שלי. דופק ספרינט. ואז אני חוזר לספסל, ואני רואה את הפלאפון מונח, לקחתי אותו, ואני מחפש אותך, מחפש אותך, קצת צעקתי, ואז אמרתי, טוב, זה כבר מוגזם. גם אני קצת. ברקאי! זה כבר מטורף, יעני. צריך לפגוש אותו, יעני. שלחתי לך הודעה באינסטגרם, בטוויטר, בפייסבוק. כן? כן, לא ראית אותם עוד היום? ראיתי אחר כך חלק. כן, אמרתי לו, בטוויטר לא בדקתי. זו שאלה, איזה אפליקציה רואים ראשון. אם אתה נגיד עכשיו במחשב. אם אין לך פלאפון על אף אחת. לא, אם אתה בא למחשב שרוצה להתחבר לפייסבוק. אפשר עכשיו להתחבר לוואטסאפ. לוואטסאפ ווב, אם אין לך את הפלאפון יכול להיות קבוי גם. אם זה כבר פתוח אצלי, אצלי בבית זה כבר פתוח, אז הייתי יכול לחזור ולהשתמש עדיין בוואטסאפ. כן, אני פתאום רואה שמות בערבית. אמא. החליף לי את כל השמות על הוואטסאפ שלו. בקיצור, הטרו קולר כבר מזה, לא יודע. בקיצור. הוא מדווח עליי שגנבתי לו את הפלאפון. כן. אני לוקח את הפלאפון, אמרתי, טוב, אני שומר על התוכנית המקורית, אני הולך לאכול שווארמה. ואז מישהו מתקשר לטלפון, אני עונה, ואני כזה, כן, איפה אתה? אני כזה, אני בשווארמה. לאן לבוא ותביא לנו את הפלאפון? מה אתה צריך בשביל הפלאפון? מין כזה כופר, ואני כזה, אני אוכל שווארמה. תבואו לשווארמה. אז כזה, הלו, בעידן? כן, איפה, לאן להגיע, איפה אתה? לא נכון, לא אמרתי את כל הדברים האלה, אבל... היא אמרה, היא אמרה. הייתי כמה אני אמשוך עד שאני אגיד שזה פשוט שקר. לא נכון, זה היה הרבה יותר פשוט מזה. על מה אתה מדבר? אתה התחלת איזה בדיחה של כאילו, מה זה, מי זה, התחלת איזה משהו כזה, אבל לא היה את כל הלחץ הזה. לא, אמרתי, זה קובי, אני בשווארמה. לא נכון, אני אמרתי, זה קובי? כי אתה אמרת... אחרי שלקחת את הפלאפון. כן. כן, ואז אמרתי, זה קובי, אני בשווארמה, ואז באת, ואכלנו שווארמה מאוד לא טעימה. וואו. מאוד לא טעימה. תשמע, גם הקטע שלפני כמה שנים אכלתי שם בשווארמה הזאת, היה זוועה, ואז כאילו אמרתי, טוב, שם זוועה, לא נכנסתי לשם יותר, ואז באתי לשבת איתך, אמרתי, כל החישובים שלי בראש היו, כנראה זה לא מה שהיה אז, אם קובי יושב כאן וממליץ על השווארמה הזאת, אז כנראה שאולי זה בטוח לא מה שהיה אז, או שהיה להם יום רע אז, אני לא יודע. לא, יש להם יום. וזה היה גרוע, וואי, אני לא סיימתי את זה, אני כאילו... לא, אז אני אגיד לך. הצטערתי על זה, ממש שאתה אוכל ומצטער. אני אגיד לך. כבר שזה לא יקרה לנו היום. לא, לא יקרה. אנחנו אוכלים, אכלנו, אכלנו ב... בפסח. זה היה בפסח? זה היה בפסח. אז זה היה הסיפור, שבעצם לא היה לך איפה לאכול שווארמה טובה בפסח. אני גר ביפו. נכון, אבל לא רציתי ללכת ליפו. פשוט שפע של לחם. נכון. יש להם יותר לחם בפסח. יותר, הם עושים יותר. כן, עושים פי שתיים נראה לי מהכמות. כולם באים. אם היית גדל בבית מסורתי ו... מעלים מחירים גם. גדלת בבית מסורתי? לא. לא. קשרויות, משהו עניינים? כלום, כלום, כלום. ההפך, ההפך מהכל. אז זה כמו שאני הפסקתי לשמור
כיפור כזה, באיזה גיל זה, אז זה לא הפסקתי לשמור כיפור, ואני ביום רגיל שלי, 7,000 חטיפים, מגעיל, מעביס, כמעט נחנק מהכיס של עצמך ב4:30 לפנות בוקר. עוד צ'יטוס. ומונופול, וקונה דברים, חזיר, קפיטליסט, שמן, אתה יודע, מגעיל. איזה ילד. ואתה מצא שזה מפסיק. אתה רוצה רגע נכין, נגיד, מה אנחנו מכנים? כן, כשאתה מת. כן. אתה מת בגיל 22, שם זה מפסיק. אז אנחנו מכינים אוכל של רומנים. כן. למה? אני מגיע מבית רומני, היה לנו תמיד, תמיד במטבח, סיר גדול של רומניות, הכל היה רומני בבית. הדגל של צ'אוצ'סקו. כן, היינו קומוניסטים כמובן, מאוד חינוך רומני קיבלתי. אמא שלי נולדה ברומניה, כי היה שורשים רומנים. באמת נולדו ברומניה. אני אגיד לך, זה פשוט, כן, אמא שלי נולדה ברומניה, ואבא שלי נולד בבית חולים העמק. שם איפה שאנחנו נולדנו. הדמיון ביניהם זה איכות הרפואה, נגיד. אני... שמע, מחלקת כזה, כל נושא הבריאות בישראל דווקא אני מאוד מרוצה. כן, נראה לי שבית חולים העמק לא נחשב בית חולים טוב. לא יודע, טיפלו בי יפה כשהייתי צריך. אז ביקשת לאכול ממליגה. כן, כי היה... בוא נקרא לזה ממליגה. כן. מה ההבדל? תכלס? אותו דבר? נראה לי שממליגה זה כזה על מים. שמה, זה היה ממליגה, אמא שלי הייתה מכינה, ואולי גם סבתא שלי, וזה פשוט היה כזה, פשוט... עיסה, אתה יודע, אכלתי מזה, אבל לא הבנתי איך זה כאילו, זה המאכל, אתה יודע? ואמא שלי בשלנית אש, זה לא כאילו עניין של, אתה יודע, של אוכל אשכנזי בלי טעם. זה כן. ספציפית, באמת היה כזה קצת חסר טעם, אכלו אותו עם גבינה, אני חושב, או עם קוטג' והייתי כזה... כן, מעל כזה? מעל? לא זוכר כל כך, אבל אני זוכר משהו לבן כזה גבינתי עם זה, אולי שמנת, אני לא יודע. והייתי כזה, מה הקטע? אתה יודע, ואז כזה שאלת אותי מה להכין, אז כאילו... כמובן שרציתי שניצל. אמרת, לא, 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 אנשים כבר תחנו את ה... כן, לא, לא, היה... לא שניצל. זה... היה מלא. הוא עוד לא הספקתי להגיד, אמרתי לה, אתה יודע מה אני רוצה? הוא אומר, לא שניצל. כולם רוצים שניצל ופירה. כולם רוצים שניצל ופירה. אז אמרתי, שיהיה משהו מעניין, אתה יודע. אז בחרת בפולנטה. תתקן לי את החוויה, כאילו. אז פולנטה זה היה פעם אחרונה שהכנתי בפודקאסט פולנטה, היה למתן וייסמן, שרצה לתקן חוויה של דייסת פולנטה של מתוקה. הכנתי לו פולנטה מתוקה. ואתה... כולם מנפיצים כל מיני דברים. כן, לתקן את זה. כן, בסדר. מראה לך מה זה, אתה יודע. אני בעד. סיימת את כל המאכלים. לא, מה פתאום. וואי, יש עוד מיליון. כן, אבל... אבל השאלה כמה יש שאנשים יציעו. כן, כן. אתה יודע, בסוף אתה שונה. כבר תגיד להם, טוב, אתה זה ואתה זה, תמציא על זה סיפור, כן. תמציא על זה סיפור רקע. בשבילם. אתה כזה מרק טירס מקסיקני, תמציא על זה סיפור רקע. לגמרי. אז אנחנו מכינים פולנטה, ואנחנו מכינים קבב רומני. אתה הרבבת את העיסה בעצמך? בוודאי. אז אני אגיד לך מה, בגדול ההבדל בין הקבבים רומניים לקבבים אחרים, המתכון לא עשיתי אותו 100% טוב, אני אסביר לך תכף למה. אז בגדול ההבדל מרגיש לי שבין קבב רומני לשאר, זה גם עיסוי מאוד מאוד ארוך של הבשר, משהו כמו 10 דקות, בגלל זה אתה רואה, הוא ממש חלבוני, כאילו הוא לבן. כן, מה, אתה חושב שכל קבב רומני במסעדות זה מקבל יותר עיסוי? אתה לא מכיר שזה ממש, תמיד הצורה שלו היא כזאת. אני מכיר, אבל אני לא זוכר כאילו שיש טקסטורות יותר... תחשוב, היית בטורקיה? הייתי פעם, כן. זוכר כאילו קבב של טורקים כזה למשל? לא, לא בהכרח. הייתי שם רק איזה 3 ימים, יצא לי לאכול במסעדה פעם אחת. אוקיי, אז לא משנה, אז תחשוב קבב של מזרח תיכון, שהוא תמיד קבב כזה טרי, הוא כאילו... להפך, לא מעשים אותו הרבה, כי אתה רוצה אותו כזה אוורירי ונעים. וככל שאתה מאבד בשר יותר בידיים, אתה כאילו מפתח אצלו יותר את החלבון, וככה הוא נהיה יותר צמיגי. שזה מרקם שאני פחות אוהב, אבל ככה הרומנים עושים את זה. מה זה אומר שאתה מפתח ביותר את החלבון? אני פשוט יעבור על המשפט הזה הלאה, כאילו אני מבין. זה משפט כזה של מטבח, זה כמו כזה... מה אתה פותח לו את החלבון? משהו קורה, החום של הידיים, זה אומר שגם מבחינת תזונתית זה משתנה? לא, רק גורם למרקם שלו להיות צמיגי יותר. אוקיי. אז תסתכל,
מתישהו פעם הבאה שאתה במסעדה רומנית, אז תנסה לשים לב לקבב לעומת קבב כזה של על האש של בית. אז תראה שהוא באמת יותר צ'וי. אני פחות אוהב את המרקם הזה, באופן אישי. אבל זה מה שהם זה. עכשיו, מה, עוד משהו שהם מבקשים? סתם שאני רוצה להגיד למאזינים, כן. שהם חושבים שאתה כזה, אתה יודע, עושה את האוכל מהזיכרון, או מוריד מתכון מזה. קובי, עכשיו, ביקשתי ממנו את הקבב הרומני, הוא חרש מסעדות רומניות בכל הארץ, כל השבוע הוא רק היה על זה, נסע מחיפה לבאר שבע, כל מסעדה רומנית שהוא אמר לה, עשה תחקיר. כן, מי תהי זה? לא סתם, כאילו, צריך לעשות את זה יותר, צריך זה, קרה איזה מתכון בוואלה. נכון, מי תהי זה נקרא? הקבב הרומני? לא יודע. כן, מי תהי תהי. קודם כל, אם אני טועה, בדרך כלל שולחים לי הודעות. למד רומנית, למדת מנהגי המקום, נטמא בקהילה הרומנית, הכל בשביל להבין לי את העם. מה זה קלישה? זה מה ש... זה לא יומן טראפיקינג? לא יודע, זה לא מה שרומנים... לא, רומנים זה יותר רעיתים. רעיתים? רעיתים, כן. מה הם עושים איתם? בונים אותם. וואלה, לא ידעתי את זה. כן, פחות טראפיקינג. קודם כל, מסעות רומניות אכלתי בשפע. למה? כי זה אוכל יחסית, אופה, עולה פה החלב, ואנחנו נוריד אותו, ותכף נוסיף את הפולנטה ונבשל אותה. מסעות רומניות הן באמת... אני לא אתן לך להפיץ כאן כל מיני סטיגמות שליליות על הקהילה הרומנית. זאת קהילה של אנשים טובים, קצת עצבניים. אתה מרגיש שאתה מייצג? מה? אתה מייצג את הרומנים בישראל? למה לא? הם נוסעים אליך את העיניים? אני חושב שאולי אני הנושא הדגל הבא, כאילו, מאחרי ננסי ברנדס. הוא רומני. מה, הוא עדיין, יש לו, הוא ממש בכושר טוב, יש לו עוד הרבה שנים, אני מאמין, שיהיה בריא. מנהיג אותנו בכל תחום הבידור. יכול להיות שאני הבא בתור. אתה עובד על וואן ליינרים בסגנון וכזה? יש נעליים מאוד בריאות. לא, הוא פשוט מעביר לי את הוואן ליינרים שלו. אני ממשיך את אותם בדיחות. סבבה. זה מה שרומנים אוהבים. אז רק נסיים את הזה, הם מבקשים שהבשר יהיה מושרש. נעשה טקס, טקס העברת הקבב. שימי תבורי, עיניים גדולות. זה כאלה, לא? זה הפאנצ'ים. אני לא זוכר, אני זוכר אחד שלו, שלא יודע למה אומרים על רומנים שהם לא יוצאים, שהם לא מבלים הרבה, כל יום שישי הם נוסעים לרמות, זהו. מה זה רמות? זה מקום, שם של מקום, וזה גם המילה לרמות. יכול להיות שזה לא עובד בלי המבטא. חייבים את המבטא הרומני. שמע, אני לא מנחית פאנצ'ים כמו ננסי ברנדס, מה לעשות? הבן אדם כאילו כבר הרבה זמן בתחום, הבן אדם יודע להפיל פאנץ'. אני יודע, אני בטוח שלרומנים יש קהל אלטרנטיבי, שזה יכול להתאים. יש לנו גם את הסטנדאפ הרומני האלטרנטיבי, ערב הסטנדאפ הרומני האלטרנטיבי. שימי תבורי, עיניים קטנות. שימי תבורי, עיניים במידה סבירה. טוב, אני אסיים את רק על הקבב הזה, המיטי-טי. מצחיק שאני לא נותן לך כזה. המיטי-טי כמובן, צ'יפאץ'. צ'יפאץ', צ'יפאץ' זה מה שלומך, לא? כן. אז הם מבקשים שהוא יהיה 12 שעות במקרר. אז מה, נחכה כאן 12 שעות? נחזור מחר כאילו? לא. לא, אנחנו... אני הולך לישון כאן היום? לא, זה היה 6 שעות. אנחנו הופכים את זה להקלטת לילה גם, אנחנו כזה שוכבים אחד זה לצד זה בביתה, ממשיכים לדבר, פודקאסט של 15 שעות. מאגר של סוללות. צריך הרבה סוללות לזום. תגיד, איך זה באמת... אז אני מכין את זה, אנחנו מתחילים לבשל את הפולנטה, יש פה חלב ומים שהורתחו. חלב ומים בשביל הפולנטה? אני אקרא לזה ממליגה. סבבה. ביקשתי ממליגה, זה... בסדר, אני בסדר. אוקיי, ויש פה חמאה מזוקקת. החמאה היא בשביל הממליגה גם? כן. ושמנת ופרמז'אן. תוך כל זה בתוך התערובת? לא פרמז'אן, איך או ברומנית? או לתוספות של אחרי. פרמז'אניו. לא, ברומנית. פרמז'ניו. אז כן, של הרומנים. כי... בסדר, אז אנחנו נעשה את זה. ותגיד, אז אתה, יש לך פודקאסט שנקרא הכי טוב שלנו... ואתה מדבר לעצמך. לעצמי בעיקר. מצחיק. איך זה? אתה לא מפיץ אותו. פודקאסט שאני לא מפיץ. למה? הוא בספוטיפיי. לא מעלה, רק מקליט לעצמי. איך זה מרגיש לדבר לעצמך? כמה זה מוזר? מוזר. כמה? זה...
זה מאוד מאוד מפגיש אותך עם עצמך. זה מאוד מפגיש אותך עם עצמך, כי זה, אתה לא באינטראקציה עם אנשים, אתה באינטראקציה מדומיינת. כאילו אתה... אתה מדמיין את האנשים שמקשיבים, אבל אתה לבד מול עצמך, שומע את עצמך, מנסה להיות הכי אותנטי שלך, אתה כזה, מה זה אותנטי? מה זה אומר בכלל? די גם, די אישי. די אישי, כאילו. אז לפעמים אני... אתמול העליתי פרק, הקלטתי איזה שעה ורבע. זה, אני חושב, הכי ארוך ש... זה היה גם שעה ועשרים. ואתה יודע, סיימתי את זה, ואחר כך אני כאילו העליתי אותו, ואני חושב בלילה כאילו, כמה דיברתי שם? כמה דיברתי? כאילו, כמה דברים יצאו שם, אתה יודע, כמה זה, וחושב על זה, והולך על זה, ואת הרעיון הזה, וכאילו, לאט לאט זה גם, אני חושב, אתה יודע, זה שוב השיפוטיות שלי, או שזה גם נכון, זה גם נהיה פחות ופחות מצחיק. ככל יודע, שזה מתקדם? ככל שזה מתקדם, לדעתי זה נהיה פחות מצחיק. אולי יש אנשים שמקשיבים, והטון שלי מצחיק אותם, או כל מיני דברים, וזה, אבל כאילו, זה כבר נהיה לא על זה. זה בהתחלה כאילו כמו איזה כלי שיש לי בשביל להעביר את הדברים שאני רוצה לדבר עליהם, ולפעמים זה פשוט סיפורים מצחיקים, אבל לא יודע, אבל זה גם אמרתי כאילו לא לצפות לכלום. כאילו שאני הקשבתם, אהבתם, אל תצפו שבפרק הבא תקבלו בדיוק את מה שאתם רוצים, לא יודע מה יהיה. לא יודע מה היה, אני כל פעם כזה רוצה לשאול, טוב, מה עושים? כי איך שנהיים לך מאזינים, לדעתי זה משהו שמפריע בכל תחומי האומנות. מסכים. נהיים לך מאזינים שפתאום אהבו אותך על משהו, ועכשיו אתה רוצה לתת להם את זה. במקום מה שאתה אמור לעשות באומנות, שזה לדעתי, אתה יודע, שאולי זה גם מאוד לא מסחרי, רק להשתנות ולהתפתח ולנסות... עוד ועוד דברים, ולצאת מה... וחשבת שיצאת מהמסגרת, ואתה פתאום עדיין במסגרת, ולפרוץ גם אותה. אתה יודע, אז... יכול להיות שאנשים יקשיבו לזה ואהבו את זה, כי זה מצחיק, ופתאום יש כמה פרקים... לא, לא יודע. גם לא באמת יודע למה כל אחד מתחבר לזה. כל מי שמתחבר לזה, אתה יודע... אתה רוצה להצחיק? זה כל... זה חשיבה מיותרת, אתה מבין? הנה, זה בדיוק... זה בדיוק כל זה... סתם שיפוטיות בראש, חשיבה מיותרת, במקום לחשוב על דברים שאתה רוצה להגיד, לדבר אותם, להקליט, להעלות, וזהו. לא, אבל מה, באופן כללי אתה אומר שאתה כאילו אוברטינקינג, או ש... כן, חד משמעית. אבל זה גם בסטנדאפ? בתוך כדי שאני מופיע? לא, לא יודע, אחרי הסט... בחיים עצמם, בחיים עצמם. כשאתה עורך, כשאתה עובד כעורך, אתה גם... עושה הפסקת צהריים וזה מטריד אותך, ואתה חושב על זה וזה? אני עושה הפסקה כל חצי שעה בערך. כדי לחשוב על העבודה? כן, כאילו. כדי לחשוב על מלא דברים, ותוך כדי, כאילו, גם מלא דברים. פשוט אין לזה נושא. זה באמת נורא מפריע. מעסיק את עצמך, אתה יודע, העתיד, מה יהיה, מה אני עושה, האם זה נכון, האם זה... כל מלא, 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 מלא דברים. אבל איך משתפרים בלי זה? זאת אומרת... בלי חשיבת יתר? לא, חשבת יותר כנראה זה באופן כללי לא חיובי, אבל אתה תמיד צריך לבקר את עצמך. יש אינטליגנציה כאילו, אתה יודע, השאלה באמת, אני פשוט רוב ה... שמע, אני לא ככה יחליל את רוב המחשבות, אבל הייתי אומר ש 99% מהמחשבות של רובנו הן לא פרודקטיביות בכלל, והן רק מורידות אותנו. מורידות ומעיפות אותנו. כן. פה ושם יש איזו מחשבה מהנגד, אוקיי? פה ושם אתה פשוט צריך לתכנן משהו ומתכנן אותו, אתה יודע, כאילו, אוקיי, יהיה נוסע לטיול, יהיה קר, מביא עוד מעיל ועוד סמיכה, אוקיי? זה מחשבה, אוקיי? בלי אוכל ושתייה עשית, וזה? לא, אני אומר סתם, אקסטרה, לא משנה, אוקיי. לא זה, אני אומר, חשבת, הייתה לך מחשבה בראש, בטח יהיה שם קר בלילה, שמת עוד דברים מחממים, זהו, זה היה מחשבה יעילה,
חשבת על משהו, פתרת אותו, זה. מעבר לזה, כל ה... האם נסתדר שם, ומה יהיה, ומה זה, ובאיזה שעה נצא, ובאיזה זה, ויהיו פקקים או לא יהיו פקקים, ואיך יהיה בנסיעה, אנחנו אוספים את ההוא, יהיה על מה לדבר, יהיה, אין לי כוח לעוד מי, כל הדברים האלה. כל הדברים האלה. גם אפשר לקרוא לכולם חרדות, לכל המחשבות האלה. כל המחשבות האלה שהן לא מענגות או, או עוזרות, אתה יודע, יעילות, חרדות. עשית מיינדפולנס וכל הדברים האלה? סדנאות או משהו? כל מיני, כן. כן? כן, סדנאות ובבית, כזה אני כבר כזה מתעניין בתחום כבר שנים. חמאה. זה לא חמאה, זה חמאה מזוקקת. חמאה מזוקקת. אז הפולנטה מה, היא... מה זה גי? כן. מה ההבדל בין חמאה רגילה למזוקקת? חמאה מזוקקת זה בעצם רק השומן. אתה תרגיש כשתשים בפה שלך. היא באמת יש הבדל בטעם. כן? כן, כן, טעימה יותר משמעותית. יש לה בעצם את היכולת להגיע לטמפרטורות הרבה יותר גבוהות, כי אין בה את המוצקי חלב שיש בחמאה. זה בעצם חמאה. מה, אז היא לא נשרפת כאילו? חמאה רגילה תשרף בטמפרטורה מסוימת? מאוד נמוכה. חמאה נשרפת מהר. סתם, תעשה לעצמך חביתה עם חמאה. תראי כמה מהר החמאה תהפוך להיות שחורה. ואז יש מנות שאת יודע, בחמאה תגיד, זה בעיה הזה לתגן עם שמן זית? לא. לא? לא? שמעתי פעם שסתם אמרו שזה נהיה משהו רעיל כשמתגנים עם זה בשמן זית. מה, על חומר? לא יודע, אני לא... יופי, כי זה מה שאני עושה בבית שלי. יופי, אני שמח שסגרת לי את הפינה הזאת. לא, אולי אני טועה. יופי, טוב שהגעתי. יופי, יופי, סגרת לי פינה. הנה, זאת מחשבה, אתה יודע, מתישה. כל הזמן מכין, וכל הזמן המחשבה בראש. זה לא בריא לעשה עם שמן זית. בבקשה, טעימה. שלפולנטה עוד לא נכנס לזה גבינה. באמת? כבר גבינתי, אבל. זה החמאה, כאילו? גבינתי? כבר יש איזה טעם של פרמיז'ן. והחמאה. לא, ויש פה שמנת וחלב. אפשר עוד מלח? בצורה חד משמעית. ומה הרעיון? שזה יהיה המצא של הקבבים? כן. קבבים על מצא של זה. יאללה, אני אשכרה מדבר בתוכנית האוכל. וואי, כמו אלה שיושבים כזה, אתה יודע, יושבים כזה כשהם מבשלים, מדברים איתם וזה, ממש ככה. ממש ככה. זה ממש קורה, אני מתעניין באוכל. חלמת ש... יאללה, עוד משהו להוסיף לקורות חיים, שאני יכול לתפקד כבן אדם הזה שיושב בצד ומדבר כשאנשים מבשלים. תשמע, אני... יכולת שלא ידעתי שיש לי. איך אני בתפקיד המבשל ומדבר? מבשל, אנחנו נראה, אני עוד לא יודע. מה, עכשיו נתתי לך לטעום. בסדר, זה לא היה ארוחה, אבל זה עוד היה באמצע תהליך. יום שישי, מה, לא טעמת מהלאסי? הלאסי היה טעים. לאסי של דבש ואל, אתה יודע איזה מקרה אחד היה לי? היה לי גם יום שישי, קובי עשה כאן ערב. למה ערב? בוקר. נכון, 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 בוקר הודי, הזמין אנשים, והוא היה צריך קף, והוא איכשהו ידע שאני בקפה, וביקשתי קף שם. זה לא מה שידעתי. ידעתי שאתה גבר רצח. אימא שלי. יואו, אשכרה? כן, ידעתי שגם אם אתה ביפו, זה נעים לשמוע. אני חייבתי שאתה בבית, ואמרתי, מתי שהוא יצא מהבית, הוא יעבור עם הטוסטוס, הוא יביא לי כף. הייתי בא גם מהבית, ומביא כף מהבית שלי. אני יודע, בגלל זה התקשרתי, לא קטע. יואו, חי, זה אחת המחמאות, זה אחת המחמאות הכי טובה שקיבלתי בחיים. באמת, אבל. ממש, כן. באמת, ואז היה פלוס שאתה שם. שידעת, ובצדק. כן. בצדק. אני באותו רגע כאילו אמרתי, טוב, יאללה, בוא נדאג לזה. היו כאלה שאמרתי, זה הלו, זין רצח. זה בן אדם זין. יש אנשים שאי אפשר לבקש מהם טובות. יש אנשים שאין מה, זה חברויות כאלה שאתה יודע, כאילו, אל תבקש, כאילו, תעשה לי טובה, כאילו, זה פשוט לא חלק מהמערכת של אנשים. כן. חלק מהם. תשמע, אתה מכיר שבסטנדאפ אומרים שאתה זוכר רק את התגובות הרעות? בחיים בכלל, אבל כזה שאתה רואה חדר שלם כן, צוחק. כן, כן, אתה רואה את הממורמר שיושב... ואתה, זה מה שיושב עליך, כן. כאילו. אתה מכיר את הסטנדאפיסים שכאילו, זה רגע, זה לא קשור סיפור בשם כזה. עץ, אתה לא צוחק, אני לא זה. איזה מלאכים. לא מלאכים, בעיניי. מה, הלכתי זדהן. לא, אני אוהב את זה. אני מת על זה. כי אני כאילו... בעצם, נגיד אני בסיטואציה, אתה יודע, מנסה להתעלם, מנסה להתחנף איכשהו זה, והם כזה...
זה סטנדאפיסטים, תבין, מסתכלים לזה בעיניים, אומרים כאילו בואו נתקוף את הדבר הזה, נראה מה... יאללה, אני מצחיק אותו, אני מת על זה. קשה, קשה. זה הופך... קשה לך לראות את זה? קשה מה? קשה לי לעשות את זה. אבל הקהל נהנה מזה, נכון? אני מבין, כן, אבל אני רוצה... אני אוהב את זה, אני נהנה מזה. ואני רוצה גם שהוא יצחק, זאת אומרת, המטרה של כולם היא זהה, אבל... לנסות אקסטרה עכשיו כי הוא לא צוחק? כן. סייף. ואז אני אגיד לך... שהיה מדהים. בא לי לזרוק איזה שם, לא משנה, אבל של מישהו בדיוק שאני מדמיין כשאני חושב את זה. יש כמה כאלה. אתה רוצה עוד מיץ פז? אני אומר לך תכף? כן. טוב. מיץ פז וקרח. טוב. אז תכף. אז... כבר ראיתי... אני אביא לך, אני אביא לך. לא, בסדר. כי יש לך עוד סלוק. לא, בסדר, זה הזמן גם לספר. שמה? לא, קודם כל אני רוצה להגיד לך, המנגולס היה מאוד טעים. כן. מאוד טעים. היה לי קצת בראש, היה לי רעיון כזה בראש, כמובן שלא אמרתי זה, שאולי, גם תוציא לי איזה צלחת. תשמע. היה לי בראש, אתה יודע, זה היה צהריים, באתי, עשיתי ג'סטה, אתה יודע, אמרתי, אולי איזה צלוחית, לטעום משהו, להרגיע את הבטן, תלוי איך אתה מקמת את זה. אני אגיד לך מה הקטע. אז כאילו, הסיפור זה שאני חייב לקובי על זה, זה הסיכום של זה. לא, אבל זה כזה, הגענו לזה, כי אני חייב לך על ה... כן, כי אמרת קפיטים. הייתי חייב לך על הפלאפון, ועכשיו, והבאתי לך את הקף. כי אמרת קפיטים, אז אני אגיד לך מה, אז אני... רגע, אני אספר לך, היה מדהים, היה איזה 54 אנשים, היה... וואו, כן, ציפית היה... ל-40? ציפיתי ל-40. וואו, איזה הצלחה. ממש, היה ממש כיף. מדהים, ולא היה כאן בשום שלב צפוף? מאוד צפוף, ואנשים עמדו יום, וחיכו. יום, מגניב. כן, חבל הזמן. וואו. יש עוד אחד שתדעו מראש, ב-16 לשישי, של שניצל. אני עושה חלה שניצל, עשיתי סקר באינסטגרם, הלכו על שניצל. ברור זה שניצל. אבל יהיה עוד דודי. יהיה עוד דודי, כי זה היה הכי כיף בעולם, וחבל הזמן. אבל הייתה אחת... שניצל עם מה? כזה מהפרק של מעיין לוי, היה שניצל עם חלת ויז'ניץ, וממרח לימון כבוש, ותחילת אמבה, ורוקט, וחצילים מתוגנים. אבל כן, חצילים מתוגנים של סבתא שלי, שזה כזה עם פירורי לחם. וואו. או קמח, אתה מכיר את הז'אנר? כן. אור כזה, לא חציל רטוב. כן. אז... הייתה איזה מישהי אחת שהתבאסה, שלא רצתה לאכול בכלל כי היא לא אוהבת אוכל עודי, שזה כאילו אוקיי. היא באה לכאן בשביל להתבחן. היא באה לכאן בשביל זה. כמעט. וזה שקרה אוכל עודי בפלורנטין. זה הפרסום, יאללה. זה מצחיק, וואי. ואז היא אמרה לסי... היא אמרה, אני אלך לשם, ואני רוצה לראות שהוא יגיש לי אוכל עודי. אני רוצה לראות. כן, נראה אותו מעז את הקומה הזה. מה, ככה מעשה ערב עודי בלי אופציות מכל מיני עדות אחרות? כאילו, בלי שום אופציות? אני רוצה וייטנאמי. אתה רוצה להגיד לי שאנשים שאוכלים וייטנאמי הם לא, אתה לא מכבד אותם כאן. All people are equal. אתה רוצה, זה אנשים שאוהבים אוכל אחר לא רצויים כאן. כן. היה לי, אגב, מקרה כזה בסטנדאפ, של, תכף אני, קיצור, כמה עולה הלאסי, 17 שקל, ואז היא אומרת, מה זה יוגורט? על מה? עכשיו, זה הדבר היחידי שאני זוכר. גברת, את יודעת כמה שכירות אני משלם כאן. לא, את יודעת כמה עולה יוגורט? מה, עזוב. נכון. עזוב שכירות. את יודעת כמה עולה דבש ארמונים מטורקיה? זה היה יוגורט דבש ארמונים. זה יוגורט, אתה יודע, גם בו, 17 שקל, זה מחיר... טעים, וואו, טעים זה היה. והיה שם אל. מרענן וטעים ומפתיע, חגיגה. עכשיו תגיד, אני לא אומר שזה מחיר זול. זה מחיר רגיל של המחירים של הרגילים. שאני משלם קפה, קונה קפה קר, הוא עולה 15, יש בו הרבה פחות השקעה מביוגורט, כאילו. והמחירים, מה לעשות? ישראל יקרה, כאילו, גם לי יקר. מחירים זה מחירים. כן, אתה יודע, יש לי, אחי, אתה קונה יוגורט, יעני... גם אף אחד נראה לי... טוב, זה לא נכון, אבל עסקים כאילו קטנים, הם לא רוצים להיות יקרים. לא בהכרח. אתה לא רוצה להיות יקר, אתה רוצה שאנשים ייהנו להוציא את הכסף. אתה לא רוצה. נכון. אתה לא כאילו סתם דופק כאילו 40 שקל לפלאפל, כאילו אתה... לא, מי שעושה 40 שקל לפלאפל... לא, אני אומר את זה כי אין. אתה לא תעשה את זה כי כאילו... אתה יודע. נכון. זאת אומרת, אתה מייקר כמה שאתה יכול, אני חושב. נכון. אתה יודע, אתה לא יכול עד אין סוף לייקר, סתם להיות, כאילו סתם להיות יקר.
יש אולי עסקים שזה כאילו המיתוג שלהם, אתה יודע, שזה זכרת כזאת, שזה פשוט, כן, כי זה יקר. בעיקר מסעדות, נגיד, יוקרה וכאלה, ויקר כי זה יקר. כן, אבל זה באמת אוכל מושקע גם, כאילו, הם באמת נותנים... הרבה פעמים, אבל זה מתומחר גם ב... בסדר, תמחור, תמחור זה עניין. תמחור זה עניין. כן, כן. אתה יודע, אני נגיד, איך עשיתי את ההודי, הסתכלתי על כל הטלים בעיר, אוקיי? כל טלי שזה, וגם הייתי בכל הטלים בעיר. אז אני גם יודע מה... במקרה הזה זה נכון, אשכרה. מה? כי עבדת שם? לא, כי הלכתי לאכול הודי. במקרה הזה זה נכון. כאילו, מקודם צחקתי על המסעדות הרומניות. לא, לא, אבל לפופה. אבל לפופה, אני צריך לדעת מה המחיר של טלי, ומה נותנים מסעדות הודיות. המחירים גם, ממש עשית ריסרצ'. כן, להבין. ואז ראיתי מה המחירים הממוצעים, והבנתי שאני נותן יותר. מה אתה צריך? כן. שאני נותן יותר. כמו אתה יודע, טלי עם ארבע תבשילים, בלי תוספות, תוסיף כזה. רגע, הייתה אופציה אחת של עיקרית? היה טלי שהוא או אוף, או צמחוני, או טבעוני. כן. שהורכב מפלק פניר, שזה תבשיל טרד כזה. המטבח ההודי כזה הוא בשכבות. אתה כזה עושה את התבשיל הבסיס. הרי מה זה מסעלה? אולי, אולי, תשמע. נותן כאן הצעה של כאילו יועץ עסקי, ללא הכשרה אבל. כן, הבן אדם שהוציא את... ללא הכשרה, אני לא הבן אדם. פרסומת בשקל. כן, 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 היו לי הרבה רעיונות מאוד לא מסחריים. אבל אולי גדלים שונים? לא. זאת אומרת, לא? לא, כי אני, כי זה לא מסעדה. נכון, אתה לא גלידריה. אין, כן, יש מנה אחת. יש מנה, כן. אתם רוצים להיות זוג שאוכל מנה אחת? כן. אני לא כזה אוהב אתכם, אבל אתם סתם. בכיף, עשו את זה גם. כאילו זוג, אמר רע, אתה מנה, אמר טוב, זה גדול. בכיף, מה, אכפת לך? לא, סתם, לא, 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 לא. אוקיי. באו ואכלו, בכיף. חלק אכלו מנה שלמה, חלק אכלו מנה זה. עכשיו, אתה יודע, מחירים רגילים. אתה לא יכול לעשות אירוע חד פעמי ולהיות, אני... נכון. זה לא המקום הזה באלנבי, פלאפל 7 שקל, שעובד על מסות של 1,000 איש ביום. איפה יש פלאפל 7 שקל? יש 8 שקל באלנבי. באמת? כן, יש גם... עזוב, יש כל מיני עסקים כאלה קטנים שהם כאילו זולים של פעם, ואתה אומר, אני אפרגן, ואז אתה עם סלמונלה. לא זה באלנבי, שלא מקומות כאלה. לא טוב, משפט לא טוב, יצא לי. מה זה משנה? דווקא שם טעים. אכלתי היום פלאפל, יש פלאפל שאני ממש אוהב ביפו. פלאפל איציק, מכיר? לא. זה השדרות ירושלים. אתה יודע עוד מה, תחשוב פעם, עוד 30 שנה, יהיה כזה פלאפל אילאי. פלאפל אילאי ב-130 שקל. כן, עם נקודות זהב כאלה. לא, מנה רגילה לגמרי. היא תעלה 120 שקל. נו, נו, ומה איתו עם הפלאפל הזה? יכול להיות הפלאפל מאוד טעים. ממש סיימתי ואמרתי להם, וואו, וואו, כל הכבוד, כל הכבוד לך גם, כאילו, לא פעם ראשונה שלי שם, אבל אמרתי כאילו, וואו, באמת, טעים, טעים, טעים. אבל יכול להיות שהתזמון של האכילה וכל ההתנהלות של היום סביב זה לא הייתה נכונה. ההתנהלות הייתה נכונה, אבל הפלאפל כאילו, אני אמרתי איך אני ממשיך כאילו את היום. הגעת ל... כאילו אמרתי, ייקח זמן עד שאני אוכל כאן, אז אני צריך לאכול, אבל כאילו, אתה יודע, איזה אופציות יש? מה אני אוכל? נכון? כן. מה יש? האמת שדווקא פלאפל זה... מה יש למרווח הזה שאני צריך לקפוץ לאנשהו, לאכול וזה? אני לא יודע, באזור שלך? בכל מקום, אני עם קטנוע, אני יכול להגיע לכל מקום. אז אצלי יש לי תחביף חדש, אני לא גאה בו, אבל יש את בורקס מיס פה בפלורנטין, ואחד הבורקסיות הכי גנריות... מיס זה על שטרן? כן. אני מת על הבורקסים שם. מדהים, מדהים. תקשיב, אחד הכי כן, גנריות... כן, גיליתי, הם גם היחידים כאן. נכון. אבל גם יש תחלופה מטורפת של בורקסים. נכון. אתה בא, לפעמים אני שם פעמיים ביום, לא נעים להגיד. עכשיו, קניות מאוד קטנות, 8 שקל, 2 בורקסים קטנים. כן. כל הפעם יוצא גבינת ארד. אבל מעיפים שם מגשים. חבל חל הזמן. אז היום באתי, היה ביצה בולגרית. מה זה ביצה בולגרית? לא מכיר. אכלתי מזה. אכלתי מזה. טעים. שזה חצי ירח כזה? כן. כן, טעים. אתה יודע, אני גם בא כאילו, אני נכנס למקום בפריז. מה יש לכם היום? מה? מתעניין ב... איזה בורקסים... אני כמו גיאולוג של בורקסים. איזה בורקסים יצאו היום? והם כזה, אותם בורקסים כל הזמן. למה אתה מדבר איתנו? ואז היא צועקת לו. יש להם בטטה, דלורית, חצילים. כן.
כן, חצילים? קרישה, חבל לך על הזמן. אני לא מאמין שיש חצילים ולא אכלתי חצילים. תקשיב, אני כמו... בטח נגמרים ישר, נכון? כמו שיש סנופקין כזה, אני כמו, לא סנופקין, איך קוראים לו? האמיולין? כזה, אני כמו האמיולין של בורקס, לפעמים אני כזה בא לקחת, ויש אנשים ב... סליחה, מה זה עם הפרג? מה זה עם ה... ואני כזה, זה פטריות... לא, זה פילס. זה בצק פילס, והשני הוא... אני מכיר את כולם. חבל לך על הזמן. זהו, זה משהו שאני נגיד מנשנש. יש לך חומוס טעים פה, מאוד מתוק, אבל טעים. והיה לי קטע מוזר, תקשיב יפו, תראה יפו, זה כזה מקומות של יפו. הלכנו למרכז חומוס האסלי, איך זה נקרא? כן, נכון, על יפת. כן, והלכנו אני ואורטל, ואנחנו באים להיכנס, ואז אמרנו, לא, אתם צריכים ללכת ממול. כן. אז אמרתי, אני... משהו פישי כזה, מה זה אני רוצה ללכת ממול? יש פה שולחנות, יש פה אנשים. מה פישי? מושיבים אותך שם ממול. לא, אז למה? רגע, תפריטים שונים. 4-5 שקל יותר לשני, וזה אותו מחירים... באמת? כן. מחירים שונים? אבל אני אומר, ואני עושה, ואז אני כזה יוצא מהמקום ובאים לחצות הגבוה. אני לא מבין, מה, המקום הגבוה הוא יותר יקר? כן, אז אני אומר לו, הוא יותר יקר? כן. אז אני רוצה לשבת פה. אז הוא אומר לי, לא, שב שם, זה שאותו מקום. אמרתי לו, אז אני רוצה באותו המקום שאני רוצה לשבת פה. אז אתה אומר שנראית עשיר פשוט? נראית כמו זוג תיירים? כן. אוקיי. ואז אני יוצא, ואז הוא עושה לי, לא, אמרתי לו, רגע, שנייה, אני לא יכול לשבת פה? ואז גילו גם אחי, אז הוא עושה לי, לא, אתה יכול, אבל עדיף לך לשבת שם. אמרתי לו, אז אני רוצה פה. אז אני שב. מביא לי תפריטים וזה. וואי, הייתי מתקפל כל כך הרבה יותר מוקדם. חבל לך על זמן, היה לי קריטי. אני במסעדות קריטי לי. ואז אני יושב, היה טעים מאוד וזה. ואז באים זוג תיירים כזה, באמת תיירים. והם הולכים, והוא מסתובב חזרה עם הפנים לתוך המסעדה שאנחנו נמצאים בה, והוא קולט את המבט שלי, מסתכל עליו ודרוב, והוא נקרע מצחוק. אז הלכתי, אמרתי, תראה לי, אהלק. אה, הלכת להסתכל גם? ברור, נו, מה אני אומר לך, משעמם לי. יאו, איזה חוקר המסעדות אתה. תמיד. אתה צריך להיות כזה מצלמה נסתרת של מסעדות. של קולבוטק. קולבוטק של... טוב, אנחנו מכינים את האוכל. אנחנו הולכים להכין את הקבב. אתה רוצה שנמשיך להגיד לך עוד מקומות שווים שזה? לא יודע, לגבי כל הנושא הזה. שנספר לך מה קרה לי שבוע שעבר בסטנדאפ? כן. לא רציתי לעלות לפי, לא, שבוע שעבר היה מדהים, שבוע קודם. איפה, ברדיו? ברדיו. שראינו אותך אולי. זה היה ביום של הטילים שראיתי אותך בחוץ? בדיוק יוצא מהרדיו? לא, זה היה כשקלטתי עם קלאצ'קין וגדלר. אז יצאתי משם. כן, אוקיי. אז היינו ברדיו והיה על הפנים ולא רציתי לעלות להופיע. ובסוף יצא ערב כזה שסטנדאפיסטים מופיעים לסטנדאפיסטים. זה היה ביום של הטילים ואורוויזיון ושיט וכאילו... תביא לי את התיק. כן, ואני אביא לך גם מצנבים. את התיק. עתיק, כי הבאת לי, מה הבאת לי, מתנה? חדעת. באמת? כן. קח את עתיק, אני הולך לתמיד. נזכרתי עכשיו. תקשיב, ואז נכנסו, טוב, אולי זה לא סיפור ששווה לספר, אבל נכנסו כמה חבר'ה. יעשו לך את הווייב. מה זה, אחי, התחילו להסתלבט עליי. מה, מהקהל? הם באו כשאני בדיוק עליתי, והיה ערב, תקשיב, על מי מנוחות, ערב לא טוב. אבל סטנדאפיסטים מנסים את הבדיחות. אבל נעים, שקט, כולם ברוח טובה, מקשיבים. כן, אפילו כמה סטים טובים פתאום. מקשיבים, קשובים, לא, סלחניים אתה מרגיש, מאוד מקבלים. כן. עכשיו, אני מכין לעצמי את הסט לפני שאני עולה, אני כותב לי מה אני רוצה לנסות, ובערב כזה רק חדשים. אתה יודע, עכשיו זה... לנצל את זה, לא צריך להפציץ עכשיו, בא לנסות ליהנות. ממש, הכי חדשים בעולם. ונכנסים בדיוק כשאנחנו, שעידן קורא לי, וכך, רגע, פרק של מצטים, זה מה שהם הולכים לשמוע, כל ה... קרה, מדי פעם. הם בישלו, הם ישנו. לא ברור אם היה שם בישולים. סתם מדברים על אוכל, בלי שיש אוכל בכלל. אז אתה מעשה את זה הרבה, כן. מצחיק שאין כאן אוכל בכלל. עכשיו. כלום, עושה רעש עם סירים. תשמע, זאת מנה. זה כזה טוב, עכשיו נפתח את הזה, וואי, איזה בישולים הולכים כאן קובי, וואי, וואי, איזה ריחות, וואי. חשום, השום של הקבב, איזה ריח טוב. באמת יש הרבה שום בקבב, מלא. שום ופפריקה וכמון ומלח ופלפל. מה רציתי לתת לך? אתה מצפז? לא, הנה שלך. אני באתי כבר. בבקשה. תקשיב, בקיצור,
התחילו להסתלבט עליי, ואז אמרתי להם, חבר'ה, כפר עליכם. זה גדול שיש לך את המצפה. זה יפה, אה? כן. נסעתי לחולון. לא שומעים אותך עכשיו, נראה לי. יכול להיות? יכול להיות שנגמרה הסוללה, תכף, אם זה יקרה שוב, אז נחליף. אוקיי. נסעתי לחולון בשביל הדבר הזה. בשביל המצפז? כן, אין לו זה. ארגז של מצפז, חבר'ה. ממש ככה. ארגז של מצפז קניתי. שתיים. מנסה לחשוב על ג'ינגל, אני לא מצליח. אחד הלייבלים היפים. כן. אוי, זה צליל. הוא כאילו, הוא כאילו וינטג'י אמיתי. הוא פשוט כזה השאירו את העיצוב פשוט מפעם, וזה נהיה כזה, הם אמרו נחכה, מתישהו זה שוב יהיה קול. מתישהו זה לא יהיה מיושן, זה יהיה קול, נשארו עם זה. כל הכבוד, חבר'ה. לא משנה שהסיפור הזה. עבודה טובה שם במפעלי פז. אני אגיד לך, בקיצור, הסתלבטו על העידן. הסתלבטו על הירדתי בתחושה רעה, חבל על הזמן. באו ו... מה זה הסתלבטו? מה הם עשו? היו בחבר'ה, בעיקר אתיופים, וכמה חבר'ה לבנים, ובאו כאילו מפואטריסלם, ואז הם כאילו איתי אמר לי, אני מכיר אותך, אחד מהם, שקטע שאתה שומע, שאני מכיר אותך ואני לא אוהב, יעני. והם מדברים וזה, ובאמת, תן לה לסיים. אבל היה שם משהו מכוון אליך? ככה זה הרגיש, ואני אמרתי להם, חבר'ה, או שתשבו, או שתלכו לחדר ראשון. אתה חושב שהם דיברו בכוונה בשביל להפריע לך, או שפשוט לא היה אכפת להם? אחרי היה שם, אז לא, אני לא רוצה לעשות לך חיכוי, יש לי חיכוי. כאילו אחר כך עלה מישהו אחר והם שתקו? לא, נגמר הערב. לא, הם גם יצאו אחריי, כי כאילו קירפתי אבל יכול להיות שם לא אכפת להם, כאילו. אבל הם באו בבוז, של כאילו, או, איזה קהל יש לכם, או, כמה קהל, הולך לכם טוב, אה? הפואטריסלם הרברבנים האלה, כן. הפואטריסלם האלה, וואי. אני עובר לצד השני של הרחוב כשאני רואה אותם, אחי. חבר'ה של הפואטריסלם, אל תתעסק איתם. שוחים, חושים. וואי, מפרקים. היה שם אווירה שאני יכול לקבל סטירה. אבל בעיקר כי הם היו 13, ואני מסתכל על הסטנדאפיסטים, מי יכול לתת לי גב? אף אחד, אחי. אף אחד לא יעזור לי אם אני אצטרך. תקשיב, אז איזה אחד, אני אומר להם, חבר'ה, או שתיכנסו, שבו, או שתלכו, אבל אני רוצה להופיע, או שתראה, מה זה תלכו להם? אתה מצלק אותם למקום ציבורי? תכלס. זה ציבורי, זה פרטי. אז זהו, מסתבר שהוא צודק. אסור. כאילו, אסור. אני אמרתי, זה כזה, כל כך הלבן בחבורה, זה דבר שהלבן יגיד, מכיר את החוק. ההיבט החוקי של הדבר הזה הוא מכיר. טוב, אנחנו נשטוף ידיים רגע. ואנחנו מתחילים בבישול של הקבאבים. תגיד, אתה... תספר לי מה הבאת, אני. בבקשה. נפתח? כן, קח את זה. אוקיי, אז יש פה, אני אספר להם, זה כמו... אני מרגיש כאילו אני במשימה ב... יש, אני רואה כאן סקיק בד, עם סקיק איזשהו בד. שרוך שסוגר אותו, זה מרגיש אבל... כמו אבנים כשאני מביא לו. אבל אווירה של כאילו משחקי הכס. זה התשלום שלי על זה שאני יכול להרוג את הגמד. כן, כן. קח כמה מטבעות. כן. אוקיי, אז קודם כל יש לי קריסטל... יש פה כמה חדשים שלא היה לי. באמת לך סט מושקע, יש כאן חמישה, נכון? אוקיי, אז אני אספר רגע מה הגס פה מתחמם. יש פה אבן אחת שהיא חומה... זרוק אותם על האש. אולי עשית הקבב טוב. איזה יפה, יש פה כמה צבעים לאבן הזאת. כן, נכון, פסים כאלה, קווים. איך היא נקראת? טייגר איי. מה היא עושה? טייגר איי זה ממה שאני יודע, רואות שכאילו גיליתי שכאילו מה שאני יודע תכלס זה שטחי ויש לזה עוד הרבה עומקים. אוקיי. איזון הנשמה, הרגעת חרדות ושחזור הביטחון העצמי. אבל זה אם היה לך? נכון, אני לא יודע. לא יודע, זה אומר שאין לך, לא יודע. אוקיי. אז זו אבן שהיא אבן יפה. ואז יש פה עוד אבן שהיא מאוד יפה. שנראית כמו, יפה, נגיד, סוכר כזה. בחרת את הסיטרין, את אבן השפע. שפע. זה גם מעניין הסדר שאתה בוחר אותם אולי. סתם אני יודע, ספורדי, אבל יש לזה ספורדי. סיבה. אתה יודע, אתה רואה הרמה של קריסטל, אתה בוחר אחד מהם, זה נראה לך הקריסטל הכי יפה שם. נכון, נכון. אתה יודע, אז בחרת בסדר הזה, אבל שוב, אני לא, אין לי הסמכה, אני לא יודע מה זה אומר. הסיטרין אז... זה שפע. רק כסף. או שפע מה? שפע, תשמע, שפע זה, קודם כל אתה חושב על, על כסף ועל שפע חומרי, אבל שפע זה גם, זה מושג. כאילו יכול לעשות לך שפע של שחזור ביטחון. אני אגיד לך, יש, לחבר אותם ככה? לא, זה לא עובד ככה. אני, אני לא חושב שזה עובד ככה, למרות שיש קריסטלים שכתוב עליהם שמשני חומרים שהתערבבו יחד, אז זה יוצר איזשהו תדר חדש. אוקיי, ואז יש פה את האבן הזאת שהיא נראית כמו ליקריץ? כמו ליקריץ מקופלת.
כמו כן, קרץ מקופלת, יפה. זה טורמולין, זה קריסטל שעוזר, מגן מרגשות לא רצויים. אוקיי. למשל? למשל, אם אתה מבואס ממשהו. אז הוא עוזר לך. אז כן. אוקיי, סבבה. רגע, אנחנו שמים... בוא הנה, שבע הבאתי, אחי. מלא. זה המארז קריסטלים הכי מושקע שהבאתי למישהו בחיים. כמו אייר. אמרתי, בן אדם מאכיל אותי, מגיע לו. יש משהו ב... להאכיל בן אדם, זה אחד הדברים הכי יפים בעולם. יפה. קודם כל, האורחים הבאים... יפה, זה הולך לפרומו. כן. יפה, כי יש לנו את זה. יש לנו את זה. כל מי שיהיה אורח עתידי, זה טוב להביא מתנות. ואני בעד. לכל מי שמקשיב שאולי יתארח מתישהו. נכון, אז זה יפה. המארח, כיף לקבל מתנות. כיף גם לתת מתנות. נכון. זה באמת נכון. תכלס לתת מתנות, זה אפילו יותר כיף, אני חושב. בוא נמצא לקטן רגע. וואי, זה... כי כשאתה מקבל מתנה, אתה אחר כך תקוע איתה. אתה הנותן, הוא שחרר משהו ממנו ונהנה מהנתינה. נכון. נכון. אתה אוהב לקבל מתנות, אתה טוב בזה? זה גם לפרומו. טוב, רגע, נמשיך. אוהב מתנות, יחיה. אוהב מתנות, יחיה. גם מי שלא אוהב מתנות יחיה. אופה, קבב נדבק. או, זה באמת קבבים רומנים, הם נדבקים יותר. באמת? באמת? אני לא יודע. גם אני לא. סתם אתה אומר. כן. אני מקווה שלא, אבל בוא נראה, אולי אני צריך... יותר שמן? יותר אש. לדעתי. כמה עולה מחוות כזאת? לא יודע. מה אתה אומר לגבי מחוותות על, על דבק? איך קוראים להם? נונסטיק. נונסטיק, כן. על דבק. זה לא מעץ. על דבק. זה לא מקל. לא, ללא דבק. ללא הידבקות. כן, מה אני חושב עליהם? זה עובד? שווה? תמליץ לי קצת דברים למטבח. האמת שאני מה, לא כזה... מה, איזה כלים אני חייב במטבח? תלוי מה אתה עושה. מה, יש כאלה... מה, אם אתה על וולט, כלום. אתה מגיע לזה, מה? לא, לא על וולד, בן אדם שרוצה להכין דברים. מג'י מיקס. כן, וכזה זה מאבד מזון, זה כזה די חובה. מחוות פלדה. כן, ווק יש לך נגיד? לא. ווק זה חשוב? כן. אוקיי, מה, למוקפצים וכאלה? כן, אבל אפשר להשתמש בווק בכל מיני דברים. כאילו כמחוות רחבה. כן. אתה יכול להשתמש בזה כל מיני דברים. ווק, אוקיי. זהו, זה מספיק. זה מספיק. מג'י מיקס זה ווק. זהו, פינת הטיפים למטבח. זהו, שיהיה לכם ווק בבית. יש לך תנור טוב? תנור טוב, כן. יש לך גז או קירה? לא, תנור כזה, אבל לא, טוב. בסדר. ויש לי גז, כן, מאוד חשוב. כן, נראה לי שזה היה פשוט, האש לא הייתה גבוהה מספיק. אתה רוצה רגע נמשיך עם האבנים? מה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה, כן. מה שאתה מרגיש בנוח. אני מרגיש בנוח עם הכל, אז בבקשה. אני בסך הכל רוצה שיהיה לך נוח. היי, לכולם כאן נוח, היי. היי. הכל מאוד בנינוחות כאן. אז אני אוהב את זאתי, השקופה. מה זה? זאת? כן. זה קוורץ, קלאסי. שנראה לי הבאת לי כזאת כבר. יכול להיות, הבאתי לך כבר. אם יש לי שתיים, זה מעצים את הכוח שלהם? ביום הולדת היית? בטח. אז לקחת איזה כמה מהסוג הזה. לקחתי חופן מלא. כן. אז חלק מזה כבר יש לך. מה, אתה זוכר שהייתי במולדת שלך? בטח שאני זוכר. זה היה הגשה כאילו לשיחה כזה. איך הייתה יום הולדת? מה חגגת? איזה גיל? 42. זה היה מושלם. יפה. זה היה מושלם, באמת. איך אתה חושב שאתה... יום הולדת הכי טובה שהייתה לי. כן? כן. למה? זה היה פשוט אהבה. פשוט הרבה אהבה. גם מי שמגיע עד אליי, זה אומר שזה חשוב לו. וגם אני הייתי כזה, מה שבאמת היה שונה זה שהייתי יותר מרוכז בנתינה, ביום הולדת הזאת. פחות בלהראות לעצמי שאוהבים אותי. כאילו בסוף אתה גם מקבל את זה, וזה כיף, ואפשר ליהנות מזה.
אבל כאילו הפוקוס שלי, שאני חושב שתמיד היה על להביא הרבה אנשים בשביל להראות לעצמי ולאנשים שאני אהוב ושאוהבים אותי. כן. ועכשיו זה לא היה ככה. כן, אני רציתי לעשות, רציתי לעשות טוב, קודם כל, קודם כל לעשות טוב לאנשים שאני אוהב. ושיבואו כמה שיותר אנשים, שיהיה לי כמה שיותר אנשים שאני אוהב, לעשות להם טוב. היה כיף, זה לא הפעם הראשונה שאני בא אליך ליום הולדת. לא, אתה מתמיד. אני מוזמן. בוודאי. אם מזמינים אותי, אני בא. גם אני בדרך כלל. כן, זה... מה, הזמין אותי. יכול להיות שפעם לא באתי אליך, אבל איזה פעם. כן, אני לא זוכר. עזב אותך, זה בעבר. זה באמת בעבר. מה אתה נכנס לזה בכלל? לגמרי. נראה לי שאני אסגור אותם אפילו בתנור. כי הם נשרפים? כן, כי ה... וואי, אבל זה נראה טעים. כן, כן, זה יהיה טעים גם. או שנעביר אותם לאש הקטנה. אוקיי, אז מה קוורץ עושה? קוורץ היא מטהרת. ומחזקת את שאר ה... זה כן כאילו כמו קלף שאפשר להוסיף לה... כאילו היא מחזקת את שאר האבנים. מחזקת את התדר שלהם. עוד? להמשיך? כן. אני סיימתי. חיכיתי שאתה תגיד משהו. לא, זה כמו כזה... חשבתי שאתה כזה פשוט מרוכז בקבאבים, אז כזה... אתה פשוט הפסקת להקשיב. סתם, רציתי לתת לשקט... כן, בעיה, שיהיה קצת את הרעש של הטיגונים גם. כן, וגם להגיד שזה גם לפרומו. מה, השקט? הקוורץ. הקוורצים? כן, זה הולך לפרומו. בואי, כבר יש לנו מספיק לפרומו. אפשר לסגור. יש אווירה של קבאב רומני. I'll tell you. שאני לא אוכל את הבטאות. לפעמים אני נותן לבן אדם אבן, הוא חושב שאני נותן לו סוכריה. זאת נראית כמו סוכריה. נכון. זה נראה כמו סוכר... סוכר ממש, כן. כן. זאת אימא. זה דומה לקוורץ, אבל... זה רוז קוורץ. נכון, נכון, יפה. זיהית את הדמיון. יפה. זונו היפה, הנבוט הסגול. כן, אמתיסט, היא אחת הפופולריות. אני מכיר את השם. רגע, מה הסיפור עם ה... זה אמתיסט שברון, אחת האבנים האהובות עליי. שמה היא עושה? היא גם יש לה את הסגולות של האמתיסט, שזה להרגיע ולעזור עם התמכרויות. פשוט זה לא עובד כל כך, העניין של ההתמכרויות, כי נהייתי מכור ללקנות את האמתיסטים. אני לא מפסיק לקנות את האמתיסטים האלה בשביל לעזור לי עם ההתמכרויות שלי. כן, ובסוף זה עניין של התכווננות, לא? זה מה שאתה אומר. אני אומר שבאמת יש להם לכל אחת איזה תדר מיוחד, כמו שיש לכל חומר תדר. זה לא איזה משהו מיסטי. יש לחומרים תדרים, ואלה חומרים מאוד ספציפיים, כל מיני מינרלים שהתגבשו יחד במעמקי האדמה ליד הלבה של כדור הארץ, ועלו למעלה, ויש להם כל מיני זה. אני יכול להגיד לך שכאילו זאת, האבן הזאת שאומרים שהיא מרגיעה בדיוק, היא ממש מרגיעה אותי, אתה יודע. או אבן של שפע, זאת שפע, כאילו הולך תוכיח דבר כזה. כן. כאילו לא, לא יודע, אתה יכול לראות, אתה יכול לעשות פירוט עובר ועכשיו מהרגע שקנית. כאילו, אבל לבדוק את זה גם על מיליון איש, אתה יודע, לבדוק את זה על, כאילו... לא, רק על עצמך. אתה יודע, אז בסופו של דבר אתה לא יודע אם זה באמת זה, או שזה נותן לך את הרעיון, או שגם, כאילו, אתה יודע, אלפי דורות כבר כאילו נתנו לאבן הזאת את התכונה שלהם, אז יש משהו גם באמונה שעברה מדור לדור אולי, אתה יודע, במשך כל כך הרבה זמן, שגם נתנה לזה את ה... אני לא יודע. פשוט אוהב את זה, אני ממשיך לקנות מהם. לא, אני אוהב את... אני אוהב את התחביב הזה. אני איתך, אני נהנה מהם. אני חושב שכל דבר ש... ש... עושה איזושהי נחת, וזה... לא, הם באמת מרגיעות אותי. באמת. אני מרגיש את זה. זה מדהים, זה מדהים, תשמע. אבל אני רואה רק מרגיעות... יש כאלה שאולי קצת מטרידות גם. אתה יכול קצת ללכת לאיבוד, כי אתה יכול לשים תדרים שלא בדיוק מתאימים לך עכשיו בלי להבין. כאילו, אני לא כזה מבין, אני מבין באופן די שטחי.
איתם. אתה יודע. אבל לא, אני לא אבגור אותם בתנור. זה כמעט מוכן. וואו, טעים מאוד. רומני? מאוד רומני, כן. נכון, יש... אתה מבין מה אני מתכוון? כן. זרקת אותי באמת למסעדה רומנית בחיפה. טובה? כן. משהו רומני, רומני. טוב, אז אנחנו תכף נאכל. אני מחזיר אותם לעוד רגע את הקבבים. עוד שאולי חלק מוכנים. אתה מביא לי גם קופסה הביתה? אתה רוצה? אני אתן קופסה הביתה. טוב, חזרנו. אז אנחנו עושים לך, ברכאי, את המנה. אתה רוצה כף או מזלג וסכין? סכין ומזלג, כן. סכין ומזלג. זה הגיוני, סך הכל. לא, אבל הפולנטה, פולנטה תמיד מרגישה לי כזה משהו שמצריך... אתה רוצה צ'ופסטיקס? טוב, אז הפולנטה היא רכה, בישלתי אותה בחלב ומים וחלב ושמנת, כזה כל הזמן הוספתי שמנת. יש פה הרבה חמאה מזוקקת. וואי, אני נראה ממש כמו פירה. כן, כן. זהו, מבחינת אבלינים, אז יש פה אגוז מוסקט, מלח, פלפל לבן. אפשר גם פלפל שחור, אבל זה סתם ענייני נירות, כאילו. ואמרנו, נשים את הפרמז'ן מלמעלה. צלחת נחמדה לממליגה. באוכל נראות היא חלק מאוד חשוב. אתה הולך למסעדות וכזה? לא. בבית שלכם הייתם נוסעים למסעדות, נוסעים לחול וזה? לחול, כן, נסענו כמה פעמים. כמשפחה? כמשפחה נסענו פעמיים, אני חושב, לארצות הברית ולאנגליה. כיף. כן, גם כיף וגם כזה התמודדות עם משפחה. כן, אנחנו עשינו פעם אחת טיסה לברצלונה, לספרד, לדרום ספרד כזה, ברצלונה, דרום ספרד, לבת מצווה של אחותי, והיה מושלם. וואי, באיזה גיל היית? כאילו, 8 אולי. זה היה הפעם היחידה שטסתי כזה עם המשפחה, וגם, כן, פעם היחידה. אנחנו היינו בטיול בר מצווה שלי, היה לאורלנדו, לדיסנילנד, דיסני וורלד קוראים לזה שם, ויוניברסל סטודיו, זה היה חלומי. כיף. לראות את כל הטים ריידס של הסרטים, של אינדיאנה ג'ונס ומלטעות, זה באמת... זה היה חוויה מדהימה, וגם לראות את ארצות הברית, להיות שם אחרי שכאילו ראיתי אותה כל כך הרבה בסרטים ובטלוויזיה, כל כך הרבה, ופתאום לראות ולהיות שם ממש, גם כשהייתי אחר כך בגיל 30, בגיל 21 בארצות הברית התלהבתי מזה, וגם בגיל 30, כאילו... אשכרה, אתה למדת קולנוע, נכון? כן. זה כזה... באוניברסיטה, כאילו. תל אביב. כן. וואלה, זה קטע. קטע, כי אתה יודע, גם רפי, כן. אתם כאילו מגיעים מאותה עיר, זה כאילו, מה זה אמור לחבר ולהשיק? אין, כאילו, הנה, באתי להגיד, אין סטנדאפיסט מאפולה, הנה, אתה מבין? עכשיו, אתה, יכול להיות שאפולה לא מלווה אותך, וזה, ואני מרגיש שדיברנו הרבה על אפולה בחיים שלנו, נכון. מחוץ לפודקאסט, נכון. זה תמיד משהו שמדברים נכון. עליו. וגם הייתה לנו הופעה באפולה אחת, אני זוכר שאתה נכון. לך. כן, אני זוכר שהופענו בקולאז', רגע, אני מצלם את המנה שמוכנה. וואלה, נראה טעים, אחי. רגע, ומה אתה זוכר מהמופע? אני חושב שהלך לי טוב דווקא, לדעתי. לך הלך מצוין. ממה שאני זוכר, הלך לי טוב. אני אגיד לך איך אני זוכר את זה. אני זוכר שהיית נורא חרד בהלוך, וגם כזה... הגיוני, הגיוני. גם בוטה כלפי העיר. כזה, כאילו כעסת כזה על ההופעה. אה, כן? ככה אני מוכן את זה. התלוננתי כל הנסיעה. אה, זה שלא נולדנו פה. על מה הולך? אני מבין אותך. אני התרסקתי באפולה כמה פעמים, זו חוויה נוראית. זה מדהים שאתה מארגן שם ערב הזה, זה מדהים. רגע, אני עושה לך את התמונה המסורתית, עם המשקפי שמש. ובתאבון הבא, אנחנו נעשה לך סרטון. אוכל גם. כן, אז אני... אולי תיקח עוד תמונה שלי. נראה, ננסה עוד איזה משהו. מה זאת אומרת, ננסה עוד משהו?
יפה. חתיך. אתם תראו אותו בפוסט. אתם תראו אותו בפוסט, אבל יש פה חולצה לבנה של חתונת צהריים. לקראת שבועות. תעלה את זה בשבועות, זאת תהיה חולצה לבנה לשבועות. כן. זהו, אז אני זוכר ש... אתה עושה וידאו עכשיו שאני אוכל? כן. תרגיל יותר בכיף, אחי. לאט לאט. לאן הולך הוידאו הזה? לאיזה מדיות? בעיקר לאינסטגרם ו... לאינסטגרם, לטוויטר, לפייסבוק. זה נראה לי חם מדי, אבל נראה לי שאני אשרוף את הפה אם אני אשים את זה עכשיו, לא? לא נראה לי. אבל... אתה יודע. להיזהר, אתה אומר. כן, אתה רוצה את השום. אתה ממש רוצה את השום? כן, אני רוצה את השום יחד עם הביס הזה. אמרתי לך כף. אתה מבין למה אמרתי כף? כן. ביס טוב. ממש טעים. ממש טעים. תשמע, זה לא בהכרח מתחבר. אני אולי כאילו בן אדם שמדבר איתך בתוכנית, אבל אני לא יהיה עכשיו... טעים מאוד, טעים מאוד. בסדר, בוא, גם לא עכשיו הכנתי לך... You're putting me on the spot, זה מאוד טעים. הפולנטה עם הפרמז'ן והקבב ממש טעים, הכל יחד טעים, הקונפי יחד עם זה, ממש איזה ביס טעים. אני הולך לאכול את הכל. ברור, שלך. זה ממש שלך, אחי. זה ממש בשבילך. אני גם אעשה לי טעימה. זהו, אני מפסיק לצלם אותך? אתה מרגיש בנוח שאני חבל שהתחלת. אז אני מרגיש שאני עושה לך שיימינג. לא, לא נוח. פחות נוח מלא. אתה רואה שבירה שזה הצילום של קשה. לא יודע, שמצלמים אותך, אותי זה פחות נוח לי משלא מצלמים אותי. זה בטוח. למה אמרת את זה? זה צילום כזה של בתוך הפנים. תגיד, אז זהו, ואז אני זוכר שסיימנו את ההופעה, ואתה היחידי אולי שהפציץ כזה, או לא יודע, מפציץ, לא יכול לחיה. אז ראו, לפעמים שווה להתלונן. כן, כן, כן. הוצאתי את הכל בנסיעה, מבין, הוצאתי את הכל, פרקתי את זה, הגעתי לשם ככה, נקי, רגוע. ובחזור, אתה כזה, תאמין לי, עיר מקופחת. זה לא בסדר מה שעושים לה. כן, פרמז'ן גבינת, הפולנטה גבינתית. וואו, טעים. שמע, קבע מפחיד. וואו. מה שכן, הוא קיבל צבע נורא מבחוץ, אז קצת היה לי קשה להבין... אבל הוא ממש טעים. הוא ממש רומני. הוא מאוד רומני, אני מרגיש ממש רומני עכשיו. גם בשום, שזה כאילו יש פה איזה כף בחצי. עזרת לי, האוכל הזה עזר לי להרגיש רומני שוב. תודה. אוכל שמחזיר אותך הביתה. זאת תמיד המנטרה שלי. אומרים לי, אתה יכול לעשות אותם לאורן, אם אתם רוצים לחזור הביתה, אם אתם רוצים לחזור הביתה, תפנו אליי. אם לא, יש עוד הרבה שפים בחוץ. יואו, איזה טעים. אני לא יש ליד המיקרופון, כמו שביקשו. ביקשו שלא. ביקשו שלא? לא. אבל אני מנסה דווקא ללוז ליד המיקרופון. לא, ביקשו שלא. ביקשו ממש, תגידו. שיוכלו בצד. יש עכשיו איזה מאזינים שהם כזה, אוו, שוב עושה את זה. כן, כן, גם כתבו כזה, כתבו עליי. אנחנו מנסים ליהנות. כתבו המלצה יפה, וגם בתוך ההמלצה היה, רק שתדעו... שזה ממש מגעיל. שיש רעש, אם זה מפריע לכם, אז אולי שווה שלא להקשיב. אני חושב שיש בזה עניין. אבל מי יודע, אולי אני טועה. אתה לישות? כן, אתה יודע, אתה אוכל... בסדר, לא צריך עכשיו להגזים ולאכול... אתה יודע, אני חייב להגיד שאני גם לא שומע את החלקים האלה של הפודקאסט, אני לא מגיע לסוף. אני לא מגיע ל... אז אולי כן צריך להקשיב. אולי כן. אולי באמת אני צריך. סתם, אני חושב שכאילו, אני לא רואה פשוט שום בעיה עם זה שלועסים, ששומעים את הלעיסות, זה הפודקאסט. כן. אוכלים. תגיד, זה דומה ל... מפריע לי שההכנה של האוכל רועשת מדי. כן? ההכנה של האוכל רועשת לי מדי. אני כל פעם כותב לך, ואני ממשיך לשמוע איך אתה מכין את האוכל. לא צריך. כן, זה הפורמט. תגיד, דומה לממלגה? יותר טעים. יותר טעים. כן. נראה לי פחות חמה ושמנת יש בממלגה. יותר על בסיס מים. לא יודע. תאר לעצמי שהיא הכינה בדיוק כמו שצריך להכין. היא בשלנית ממש טובה. בטח הכינה את זה בדיוק שצריך להכין. משהו שלא התחברתי אליו, לשום התחברתי, לשמיר התחברתי, כל דבר רומני התחברתי, לממליגה לא התחברתי, והיום,
עשינו תיקון, וזה לפרומו. זה לפרומו, ולגמרי. וגם בפרומו כל הזמן אתה תשמע, וזה לפרומו. אני לא אוכל איתך, כי אני יוצא, אמרתי לך, אני יוצא לפגוש חברים מהצבא. אתה בקשר עם חברים מהצבא? וואלה, בקושי. יש לנו עכשיו איזה קבוצת וואטסאפ חדשה, אבל בקושי. כי סיפרת לי שהיית בפגישת מחזור, שהייתה מרגשת. זה היה של התיכון, לא של הצבא. כן, אבל אני אומר, אם זה ריגש אותך... זה ריגש אותי, לא, החברים מהצבא מרגשים אותי, פשוט אנחנו לא כזה בקשר, כאילו, אנחנו רק בקבוצת וואטסאפ לפעמים, זה הכל. עשינו לא מזמן, נפגשנו לפני כמה שנים, ודווקא היה מאוד מרגש. כן, זה כיף. כן, התיכון היה טריפ, כאילו, ללכת ל... זה לא רק של התיכון, זה בעצם... באפולה אתם כזה מחזור קטן של זה, אז האנשים מהיסודי, כל הדרך, כאילו, שהיו איתך כל התקופה הזאת, עם רובם אתה לא ראית אותם מאז, ולפעמים גם יותר מוקדם, אתה יודע, יש אנשים שכבר, כאילו, מהיסודי לא ראיתי אותם, לא יודע. וזה פשוט טריפ מטורף. לפגוש את כל הפרצוף, כל כך הרבה פרצופים מהילדות, אתה יודע. כמו פרצופים שחוזרים אליך בחלום. כל כך הרבה פרצופים, כל כך הרבה, כל הילדים, הם גדלו לתוך מבוגרים, ואתה רואה אותם ככה בבום, אתה יודע, אתה רואה בבום, 25 שנה אחרי, מסה של אנשים. זיהית את כולם? לא, לא הכרתי את כולם. כי היו חלק שהיו כזה בחטיבה שונה, וזה, את הרוב לדעתי הכרתי. ואנשים היסודי זה הכי מטריפ. בטח. אנשים היסודי, תשמע, זה כאילו, זה הפרצופים הראשונים שלך, אתה יודע, זה היחידת לימוד הראשונה שלך, בגן אתה עוד לא לגמרי בתודעה, זה כאילו שש שנים אתה גדל עם אותה קבוצה של 30 ילדים, זה פרצופים שנחרטים לך, זה דמויות במיתולוגיה שלך. ממש. מדהים, מדהים. זה פעם ראשונה שעשיתם? וגם, אתה רואה הרבה דמיון גם. אתה מדבר עם אנשים, מי שאז היה לך כיף, עדיין כיף לך. כאילו, אנשים נשארו כזה... דומים סך הכל. כן. מצחיק. התחלקו לאותם קבוצות, כאילו, של התיכון, שאתה יודע, כזה... ממש, כמו הפסקה בתיכון, כי אתה יודע... ארבעה אלה הולכים לשם. מכיתה א', בן אדם חושב כמה עברתי, כמה התפתחתי. בסוף הוא די דומה למה שהכרתי לפני שהוא עזב את העיר ולמד והתחתן והתגרש וזה. זה כמו ילד שדפקו לגוף של מבוגר עכשיו. זה ממש, אם אני אצטרך ללכת היום, רצו לעשות אצלנו מסיבת מחזור כזה, מסיבת מחזור. עוד מתנה. לא, זה מתנה שעשיתי בשביל עצמי. מסגרתי תמונה. מהפגישה? לא, שלי. וואו, לא דומה. עם נשק, כן. יש לו אקדח לילד. גם לא מחופץ עם אקדח. נכון, אהבתי אקדחים. פשוט ממש אהבתי אקדחים. דווקא היום בהיתי בתמונה הזאת איזה כמה דקות. פשוט ישבתי בקיוסק ובהיתי בתמונה הזאת. אתה יודע, כאילו... ואנשים כזה משתתפים בצערך. וואי, אנשים רואים את זה, וואי. תהיה חזק. וואלה, לא דומה, אחי, בכלל, קטע. כן. כן. נראה לי דומה דווקא. וכמה אתה שם? 7-8 בטח. גדול. בחור חזק. חמוד. רצו לארגן אצלנו פגישת מחזור, וזה מאוד הלחיץ אותי. רצו להזמין אותי להופיע, ואז אמרתי, זה רק עם תשלום. הופעתי פעם בפגישת מחזור. וואי. עשיתי לג'סטה, זה 10 דקות. למי? לפגישת מחזור שלך? הייתה עוד פגישת מחזור שהייתה יותר מיני כזה לפני כמה שנים של חברה שלנו מהמחזור שהייתה גוססת והיא רצתה לפגוש את האנשים. אז כזה הגענו כאילו הרבה אנשים. ידעתי חצי שזאת הסיבה כאילו, אבל... אז שם הופעתי, ביקשה ממני לעשות סטנדאפ. נשמע, זאת אומרת, כשעשית את הסטנדאפ לא בדיוק ידעת... אני לא זוכר אם ידעתי לפני או... לא ברור לי. ואנשים שהיו שם חבר'ה מהילדות, אתה מכיר? כן, כן. יש לי חברים, יש אנשים באמת ש... אתה פשוט פוגש אותם, וזה רק אהבה. אתה יודע, זה מדהים. אתה פוגש אותם, וזה כזה, יו, מרגש וכיף לראות אותך, וזה, וישר צחוקים, אתה יודע, ואתה...
אתה כאילו גם מגיע לפגישות מחזור עם כל כך הרבה כזה, כל מיני סיפורים על פגישות מחזור, אתה יודע. כן. מה, של בטח מלא אגו אני מדמיין. כן. זה מה שאני הייתי מדמיין. איפה אני עומד לעומתם, מה כן, הוא השיר, אז זה ככה. וקודם כל, כולם עוברים אותו דבר, ודבר שני, אף אחד לא עובר את זה. פשוט לא, אתה שמה ולא אכפת לאף אחד, אתה יודע, ככה זה היה אצלי. כן. וזה גם אולם שלם עם אנשים בני, כולם בני 42. זה מוזר מאוד. זה מוזר מאוד, אחי. 150 איש בני 42, איפה יש דבר כזה? לא יודע, המלצר מה היה גם. כולם, אחי, כולם, הבעלים של העולם, כולם 42, אחי. כן. תשמע, התקציב מתאים לנו, בהזכרה, אבל... העולם גם בן 42, אחי, הכל בן 42. מדהים. אז כשהזמינו אותי להופיע, אני אמרתי כאילו, כן, אבל רק ב... עשית פוזות? כן, עשיתי פוזות של... כי לא רצית? או שאתה מזמין אותי להיות בן מחזור. המנחה. לא, להיות איש שהולך ומדבר עם אנשים גם ומספר. לא, אבל הוא גם הזמין אותך להיות בן מחזור. זה לא בדיוק, אבל זה כזה מין תבוא, תעשה לנו שעה. מה, כפר, מה, אחי, מה, אני... זה קשה, וזה גם ככה. כל מיני דמויות ש... עשיתי סטנדאפ לכנס מחזור של הצבא שלי. אשכרה היה אחד לא מזמן, נזכרתי עכשיו. על איזה גג של בניין בהרצלי הפיתוח. כנס של כל המחזורים של הזה, את רובם לא הכרתי, ועשיתי שם הופעה. שאתה לא מכיר אותם. ביקשו ממני, את רובם לא הכרתי. זה צוות מסוים, שאני הייתי המחזור הראשון שלו, אז הכרתי רק איזה כמה מחזורים קדימה, כשעוד עשיתי מילואים ואימנתי אותם, אז כאילו הכרתי מעט, אתה יודע, זה עברו מהזאת מלא מחזורים, את הרוב לא הכרתי. ובאתי לעשות שם סטנדאפ, וזה קודם כל בחוץ על גג, שזה כבר תנאים קשים, אבל בלי קשר, לא היה משהו. כן, קשים. לא היה משהו, וגם עליתי לאיזה, לא יודע, 40 דקות אני חושב, כאילו, זה היה כזה. קיבלת תשלום? לא חושב, לא. לא, לא, לא. תגיד, וזה ה-10 דקות שעשית שם היו טובות? איפה? באירוע הזה הקטן, המיני... זה קטע, כי אני זכרתי... שהיה קשה ולא משהו, ולא התחברו לבדיחות שלי. ועכשיו, כשהייתי בכנס, אז בא לדבר איתי מישהי, אמרה לי, יו, וכאילו, דיברה איתי, איזה כיף זה, ויו, ועשית את הסטנדאפ, יו, איזה, שברת אותנו, שברת אותנו. ואני כזה, באמת? חשבתי שזה היה חלש. והיא אומרת, לא, לא, מה פתאום, אסי, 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 זוכר שזה, זוכר שעידן עשה סטנדאפ, אז הוא אומר, כן, איך התקרקר לו שם. מה, אז מה, זה הזיכרון שלנו צובע את זה בצורה מסוימת? לא, לא, כנראה, כן, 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 זיכרונות הם מאוד, מאוד סובייקטיביים. כן. הרבה פעמים שאתה... במיוחד שזה מאוד, אתה על הבמה, אתה יכול להיות בכזה חוסר מודעות. חבל הזמן. הרבה פעמים אתה יודע, כזה... אתה עובר חוויה, נגיד, הרבה פעמים אני כזה מרגיש, איך הייתי אש, ואז אני רואה וידאו, ואני כזה כסף רגיל של הופעה, אתה יודע... חשבתי כאילו, וואי, איך הפצעתי וזה, אתה רואה כזה, כן, הופעה טובה, אבל כזה קצב רגיל כזה, לא... כן, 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 הרבה פעמים זה עוזר להוציא את האוק. תשמע, זאת מחשבה מדהימה, מה שאנחנו מדברים עליו בסוף לסטנדאפיסט, אתה כבר לא סטנדאפיסט, אבל לסטנדאפיסט, אז כאילו... זה לא רלוונטי, אבל מי שסטנדאפיסט שם בחוץ... אז, אבל אתה יודע, בסוף... שמע, אני לא פחות סטנדאפיסט עכשיו משהייתי כשהופעתי, זה כאילו איך... לא, סתם זה. לא השתנה הרבה. כן, אתה יודע, בסוף זה עניין של להיות סטנדאפיסט, זה להיות... במקום לצאת בערב להופיע, אני נשאר בבית, זה הכל, זה השינוי. נכון. בשביל להיות סטנדאפיסט צריך להיות חרוץ, חוש שילינג. חבל הזמן, צריך לעשות כל כך הרבה דברים. זה פשוט היה שובר אותי. העניין הזה של לסיים את היום, ואז להתחיל עוד יום. נכון. זה לאנשים חזקים יותר ממני. הכובעים, להכניס כובעים. או לאנשים שממש עוסקים רק בזה, אתה יודע, שבבוקר הם מתפננים, כותבים בדיחות, בערב הולכים להופיע, נגיד. וגם חיים כאלה לא בטוח שהייתי רוצה. די... אולי כן, אבל לא יודע. לא יודע, מרגיש לי מאוד חדגוני, כזה מן, אם זה ארצות הברית, אז כזה תרלול, אתה הולך ממקום למקום, אתה טיסות, עניינים. לא יודע, לא יודע. פה כל יום ללכת לקאמל, ללכת לפקט, כל יום, ככה שנים, תשמע נורא.
נשמע כן, כמו... כן, אם אתה נתקע בזה, כאילו, ולא... לא, אין סטנדאפיסט. מה, מי עוד עושה מלאות חמש פעמים שבוע, ארבע פעמים שבוע? אין כאלה. אין לך מספיק קהל לזה בישראל. מי שעושה מלאה פעם בשבוע, הוא עובד מטורף, יעני, מה זה מפחיד. אבל אם אתה רוצה להופיע במהלך השבוע, כמו ששחר מופיע בימי ראשון בזה, ופה, ו... אתה יודע משהו, משהו? כאילו כל ה... ההפסקה שלי של הסטנדאפ, כאילו הפרישה, היא בעצם הייתה בשביל לא להרגיש את כל הדברים האלה. כאילו, של כמה הוא מופיע וכמה צריך להופיע, ואם אתה זה, ואם אתה זה, ומה זה שווה, אם לא זה, וצריך זה, וצריך זה. לא. כל הדברים האלה, כל האוסף של הרגשות הזה, פשוט בשביל זה, זה הפסקה מזה. כל מקצוע זה ככה. אתה מבין? זה... כאילו, אז גם כשאתה אומר, שחר עושה זה, שחר עושה זה, כולם, אני מת על כולם, באמת אוהב אותם, דברים שגורמים להתחיל להשוות את עצמי, להתחיל להרגיש שוב, אולי אני זה, כמה השקעתי, כמה לא השקעתי, כל זה פשוט לא בא לי. אבל אם יש לך מסעדה, או קולט, או נגריה, או לא משנה מה, אז אם אתה אדריכל, אתה אומר, בוא נע, מוטי בן סימן טוב הזה, איך הוא... נכון, ו... אבל עזבתי את זה בשביל לא, זה, אתה מבין? לא, אני מבין, אני מבין. אבל השיחה הייתה... ברור שזה מעניין. מעבר למעניין, אני אומר, לעשות סטנדאפ זה צריך חריצות, מה אתה מחפש, קבב? כן. יש לך בצלחת כסף, היה... עוד, הנה שם. שלא תעושים קריסטל בטעות. אז כאילו אני אומר, בסוף אתה... כן, סבבה. אתה כאילו, כדי להיות סטנדאפיסט, במה שפרשת זה להיות חרוץ בהגזמה. לכתוב את המופע הנוכחי וכבר להתחיל לעבוד על ההופעה הבאה, ולסגור אולמות ולקדם את זה. סיוט, קשה בטירוף. בטח כהחיים השניים. זה בלתי אפשרי. בסוף כל מי שעושה את זה רוצה שהחיים השניים יהפכו להיות החיים העיקריים, וזו המטרה שעושים את זה. אבל אני אספר על אירוע שהזמינו אותי לעשות סטנדאפ, ועשיתי כמובן בהתנדבות ובזה. הזמינו אותי להזכרה של, אתה זוכר את המורה לתיאטרון מהפולה נדיה טולמן נבון? אבל לא למדת בקריה. לא חושב שהכרתי. כן, זה הייתה מורה תיאטרון כזה של רפי ושל בטל. היית בתיאטרון? כן. כן? כן. לא ידעתי. כן, הייתי בתיאטרון מאוד. היית אז כאילו, מה, וגם היית המצחיק של המגמה? כן. גם המצחיק של הכיתה הרגילה. היית תפקידים הקומיים? לא, זה קטע, כי, תשמע, הייתי עושה, נגיד, אלינו גן ריקי. אתה סתם מעביר דחקות, כי לא השתתפת בהפקות. לא, לגמרי, אתה לא מבין את זה, ברצינות לקחתי את זה. אתה לא מבין בכלל, אני רציתי להיות שחקן. אני רציתי להיות שחקן, אבל אני גדלתי בתקופה שאיתי טירן זה שחקן. אני הייתי שמן, ואז מכוער בעיניי, וזה כאילו היה... נגיד, אז סתם, גן ריקי, זה נגיד, אז אני שיחקתי את איתמר, שזה התפקיד טרגי, אחי. כאילו, איתמר זה הילד הדחוי. גן ריקי זה שם של הצגה? כן. של דוד גרוסמן שכתב וזה. ואז, בתפקיד שלי, איתמר, יש שם סצנות של, אתה יודע, כן, יש שם סצנות של כזה, אתה יודע, שאמורות להיות עצובות. ואני אומר את הטקסט, והקהל באולם צוחק. אז זה הזיכרון שלי מהילדות, שאני פשוט, אני מצחיק בעל כורחי. אני כאילו, גם אם אני רציני, צוחקים. ובאמת התחלתי בסטנדאפ בגיל כזה. ובתיאטרון זה ממש לא היה מרשים אותם. כי זה כאילו מטופש, סטנדאפ. אז הזמינו אותי לעשות סטנדאפ ב-30 לפטירה שלה. מול כזה כל התלמידים, גם מהפולה וגם מכדורי. אוקיי, בחירה מעניינת. לעשות סטנדאפ? כן. תשמע, זה כאילו לא בחורה מהיישוב, זה בחורה שחוגגת החיים. אתה מבין מה אני אומר? כאילו, היא הייתה רוצה שתצחקו ושתהנו. כן, תחשוב שאולי 200 איש באו לאירוע הזה, ילדים מכל מיני מחזורים. וואו, אוקיי. זה אחת המורות הכי משמעותית, היה לי שני מורים משמעותיים בחיים, שממש היא בפער הכי משמעותית, אבל כאילו אין דברים כאלה, אין העצמה כזאת, אין, אתה יודע, כאילו אם צריכים לתת פרס למורה, חופשי יכולה לקבל אותו. הייתה. והיה מדהים הסטנדאפ. יש פרסים למורים, לא? אני יודע, אבל אני אומר, לא יודע אם היא קיבלה. אבל כאילו מגיע לפרס. כאילו... אם היה פרסים למורים, נראה לי שני. אתה יודע, אנחנו אנשים ציניים וזה וזה, ותמיד אומרים, צריכים מורי לחיים, כל ילד צריך מבוגר שיאמין בו, וכזה, כל המשפטים האלה. היא באמת הייתה משמעותית של החיים. היא הייתה מבוגרת שהאמינה בך, כאילו? חבל הזמן. בקטע מדהים. ואתה לא חשבתי לשנייה על... אני אבקש כסף, זה ברור שאני בא, וגם סגרתי אחרי ששניים שרים בגיטרה. כאילו היא ממש מלווה אותך?
אני לא יכול להגיד היום, אני כזה, אה, ככה היא אמרה לי. אבל היא כאילו בנתה לך את הרבה מהביטחון העצמי? במסגרת המקצוע הזה. בתחום מאוד מסוים. כן, כן, של אתה אחלה. שאתה מצחיק ואתה אחלה. אתה כותב יפה, ואתה יש לך כישרון, ותדע לך שאתה מוכשר, והיא שלחה אותי לצעירי הבימה כזה. שאתה יודע, זה גם היה צריך להיות במצב סוציו-אקונומי ספציפי. זה כזה מין כזה בסדר. היה לתקן? אתה יודע, כל מיני ילדים, איך זה נוער בסיכון כזה שיט וזה. וזה היה, היא הייתה מדהימה. וסתם, אז כאילו, לי זה היה מאוד אירוע משמעותי של כזה, אתה יודע, סטנדאפ אתה בא ואתה אומר למישהו בקהל סתום את הפה, ואתה מספר בדיחות שכתבת וצוחקים, ואתה יוצא לשבת עם החברים שלך מהסטנדאפ, וכזה זה נורא... כולם בתוך התחת של כולם כזה, וזה משהו שנגיד אני לא באמת אוהב בתוך הדבר הזה, אני אוהב את כולם, אבל זה לפעמים עצוב לי שזה הדבר, זה כאילו, כי כשזה קורה באמת וזה מקצועי, זה לא נראה ככה. אתה לא כל היום יושבים אחרי ברים, זה כאילו יש הופעה, בא עושה את ההופעה שלי, תודה רבה על התשלום, הולך הביתה לחיים שלך. כמו שזה לא מקצועי, כאילו, גם להישאר בבר, וכאילו, זה אחלה. לעשות צחוקים עם כולם. זה אחלה, יש לנו את הרדיו EPGB בדיוק בשביל זה, כי זה הנג של סטנדאפיסטים, אנשים יכולים לבוא ולעלות, זה הקטע. אבל ככה שזה ייראה תמיד, מה פתאום? כן. זה יום ונורא. זה אומר שאתה, משהו לא נכון קורה. וזה בסה להיות סטנדאפיסט מבחינתי של 500-700 איש. למה, קריס רוק היה מופיע ולא היה נשאר לשבת עם האנשים אחר כך? אתה יכול, אני גם עושה את זה בקאמל, אבל... אבל זה מועדון סטנדאפ שנועד לסטנדאפ, שאנשים באו לראות בו סטנדאפ, אז אוקיי, זה בסדר. ושוב, אני מניח שאם אני רוצה להיות הכי טוב במשהו, לא, אתה לא אמור לשבת כל פעם 4 שעות אחרי. לא, אתה אמור לסיים. לא, אתה אמור ללכת הביתה, שחקן כדורגל, מסיים משחק כדורגל, הולך לעשות מסאז' והולך לישון. אז זה מה שאתה עושה? לא, אבל אתה צריך להתייחס, אתה יודע, כמו לאכול פיצה, זה בריא okay. במידה. נכון. אותו דבר כאילו. זה כל הזמן איזה דיאלוג כזה, כמה רציני אתה לוקח את החיים ואת עצמך, ואם אני לוקח את החיים שלי ברצינות, אז את זה אני לא צריך לעשות, אבל אז אני כן עושה את זה, אז מה, אני לא אקח את זה ברצינות. אתה יודע שאני לא כזה... תשמע, אני כאילו... אתה מצחיק התמונה שלך, כאילו הבאת לי לשים פה. כן, תתלה כאן תמונה שלי מגיל 7. לא, אתה מבין מה אני אומר, אבל... בסוף אתה רוצה, אני הכי אוהב לשבת, ואני אוהב לסף וכיף, ואני אוהב לשחטות, והכי הרבה. אנחנו נפגשים בקפה לגמרי. אבל הרבה פעמים אתה רואה אותי בקפה, ואני הולך לכתוב. אני הולך לכתוב. אתה רציני. אתה רציני. אני אמרתי לך את זה כמה פעמים. נכון? אמרת לי עכשיו קואוצ'ר. אמרתי לך, כן, שתהיה קואוצ'ר שלי, קואוצ'ר כללי. אתה יודע, אני גם רוצה, אני ממש נלחם בעצמי. אתה רציני, נראה כאילו שכל, שאתה יודע בדיוק מה אתה עושה, ואתה עושה את זה. לא מבין. לא, אבל נכון. המלחמה היא קשה. כן. זה היה השיחה. כן, יש כזה, כן. כן, זה כאילו נהיה השיחה על זה בלי שהתקדמות. אבל גם ההתקדמות בתחום מסוים, כאילו אתה בעצם, אתה ההתפתחות היא כזה גם אישית בעצם. אתה עושה התפתחות פנימית בשביל להתקדם בתחום, נכון? ההתמודדות הזאת, אתה מוצא איך להתמודד איתה ואיך, כאילו, נכון? זה פשוט חלק מזה. כן, אבל הרבה פעמים אני בלחץ מטורף. חלק מזה, נו. אבל זה... כן, אי אפשר להיות... קבל את זה. אתה, יש לי קעקוע שרשמו עליו חופש על הרגל, חרפש, כי נתתי לי מקסיקני לכתוב. מבאס. הוא כתב לא טוב. אבל חופש, הייתה כוונה. מחייב חופש. אתה יודע, זה פתט. עזוב שזה פתט, קעקועים וזה, מה שאתה חושב. אתה יודע, בג'ימבורים, שני ילדים, קעקוע של חופש. איפה? אתה יודע, להיות בפשיטת רגל, לא יכול לעזוב את הארץ. חופש. חופש, אין על החופש. מחייב. כאילו... לא מוביל לשום מקום, אני בימים קשים קצת של כזה קלקום, לעבוד, זה, טק. תסביר לי בדיוק מה קשה לך. אתה עובד קשה ואין לך, זה לא שעכשיו עבדתי קשה חודשיים, אספתי את הכסף, יאללה בוא נעשה זה. אז אתה מדבר על כסף. כן, ברור, רק על כסף. לא, כי דיברת על מלחמה של כן להישאר אחרי זה, לעשות למה שטוב לקריירה, ואתה אומר כאן בעצם כסף. יש קשר בנתון. כן, אז אני מנסה להבין, כאילו. לא, לא, זה עברנו, אני בימים קשים, שנייה, אז אנחנו קודם כל דיברנו על סטנדאפ, ואמרתי שקשה, התחלה מה דיברנו על הקשה, זה על החריצות. אמרתי, בסוף להיות סטנדאפיסט טוב, זה להיות חרוץ, זה לקום בבוקר לכתוב. כן, אתה צריך, רוב העבודה שלך היא לכתוב. ולערוך. וגם צריך לקדם את עצמך. בדיוק. זה מתיש.
וכל הזמן לעשות דברים, כאילו, אתה כל הזמן צריך להיות על זה בטירוף. זה נושא אחד שסגרנו, ואז אמרתי, מה מפריע לך? אמרתי לך כסף. עכשיו, הכל בסדר. אני חי בתל אביב, אני עושה, אני זה, סבבה, אבל אתה יודע, לגיטימי, להרבה אנשים מפריע כסף. ברור, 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 שום דבר מיוחד. רק שהייתי שמח להיות ביותר רווחה מהחיים השניים שאני, מהכובע השני. אתה מבין? כן. זהו, זה ה... זה הדיון. אתה מתקדם לשם? אתה מרגיש התקדמות? לא, אני כאילו כל פעם, כמה שאני מכניס יותר, שנה אחורה. אז נגיד, אתה יודע, זה כזה, יש עלייה של 2% בהכנסות, אבל גם היוקר המחיה עלה ב2%. תמיד, זה כזה מודף אותי. כן, נכון, נכון. אתה צריך שההכנסות שלך יעלו יותר מהר משכל הכל מסביב נהיה יקר. שהם יעלו יותר מההתייקרות. ואני משלם היום על הרבה יותר דברים. זאת אומרת, כן. בעצם זה שנהייתי איש יותר מבוגר, אז יש לי היום ביטוחים, ויש לי את הדירה, ויש לך זה, ויש לך כן, זה. כן, נכון. אתה יודע, פעם הייתי כאילו מכניס נכון. קצת, אבל הצעות. גם, באמת, אני אמות, זה לא יקרה כלום, לא יהיה, חוץ מהמשפחה שלי, חברים, אין לך שום דבר בעולם, אתה איש בתל אביב כזה, ש... שהייתי כן. לא עושה כלום. הולך לכתוב, לא כותב כלום. כאילו, אתה... היה כמה זמן כזה. מה, כאילו, נגיד 5 מיליון שקל, זה מספיק בשביל להיות רגוע? סתם אני זורק. אחי, קודם כל אני אקח 12,500 שקל עכשיו. לא, אני סתם שואל, זאת אומרת, איזה סכום כסף היה צריך להיכנס לך לבנק היום, בשביל שלא תצטרך לדאוג יותר מהכסף? אז פה נכנס את החזירות, כי אתה אומר כזה 5 מיליון. תגיד 20 מיליון, תגיד 100 מיליון, אוקיי? אוקיי, אז... סתם, מעניין אותי, אוקיי? הייתי לוקח עכשיו 100 מיליון, הייתי גם... אתה יודע, מוכן לשלם מחיר בשביל סכומים כאלה. מה, למשל? אבל השאלה, כאילו, מה היה קורה באמת? כאילו, מה הייתי עושה? כאילו, מה היה קורה? אוקיי, הייתי עובר לדירה שווה, הייתי אולי קונה בית שווה, הייתי כאילו, זה מעניין אותי. מעניין אותי. הייתי ממשיך לפתח משהו? הייתי ממשיך לפתח, כאילו, הייתי ממשיך זה. כאילו. בסדר, אז יש את אתה יודע, יש לך עכשיו 100 מיליון, אתה ממשיך את הפודקאסט? שאלה. נכון? שאלה. זה מעניין. קודם כל מביא מצלמות. זה מעניין. קודם כל מביא צוות כמו שצריך. מצחיק, יש לי 100 מיליון ואני כזה בקי-אס-פי. גומר את כל הכסף, גומר את הכל על צוותי צילום ועל השקעות מופרעות בקריירת הסטנדאפ. סטנדאפ שותה לך את כל ה-100 מיליון. אני חושב ש-100 מיליון אתה מסודר. ברור. אתה מסודר, הוא שרמותה. מסודר הרבה קדימה. אני לא יודע אם המוטיבציה נשארת אותו דבר. לא יודע בכלל. מה היה קורה איתי אם הייתי נולד עשיר? אתה יודע, אם נגיד הייתי עשיר מהבית, לא יודע מה היה קורה איתי. בן אדם אחר לגמרי. יש המון המון אמנים בעולם. לא יכול להבין. עשירים? אני חושב שהיה לי יותר קשה ליצור. אבל יש מלא עשירים שיוצרים. נכון, כל הכבוד להם, הם. אני מדמיין את עצמי עם האישיות שלי, אתה יודע. אבל זה סתם כי אין לך כסף. אני מדמיין דברים, אתה יודע, אתה מדמיין, כאילו, אתה כל הזמן רוצה כסף, אוקיי. אז כאילו, בוא תדמיין את זה, כאילו, אז אתה מקבל עכשיו מלא כסף, כאילו, מעניין. כן. אז מה קורה? מה קורה כשאתה משיג את כל הכסף שאתה רוצה? תשמע, אני חושב שאני אהיה איש אולי פחות נחמד. אני לא, אין לי מושג. פחות נחמד. מצחיק אם אתה גומר את ה-100 מיליון דולר על ה... כזה חברים חדשים עשירים, כאילו ממש זורק את כולם. זהו, אז אני בז לזה. אז איך זה עובד? אני שונא... אז בשביל זה יש לך כאן את הסיטרין, אבן השפע. אבן השפע. כן, תחזיק אותה ותהרהר במושג שפע. אנחנו ממש קרובים לסיום. אז אני רוצה להגיד משהו על שפע. כן. לפרומו. זה לפרומו, כבר נמסוין לאורך סאונד, לאורך של התוכנית. בבקשה, אני אומר, אמרתי לו. אוקיי, הנה, אני מחכה שהוא ישמע בדיוק זה. שאנחנו פשוט חיים בשפע מטורף. יש לנו שפע מטורף. אנחנו חושבים על שפע, אנחנו בדרך כלל חושבים על, כאילו, מה אין לנו. אבל אם אתה מסתכל על מה יש לך, תשמע, אנחנו יושבים כאן עכשיו, בבית, אוכלים ארוחה, מדברים בכיף. לא דואגים ממחר, אתה יודע, יש לנו בגדים, יש לנו ניילון נצמד. אתה יודע, יש לך מלא, יש לך שפע שלא לתואר. יש,
לך חברים, יש לך משפחה, אתה בריא, אתה מתפקד, בריא יחסית, מתפקד. יחסית. כן, כולנו. אבל כאילו, אתה יודע, אז אני חושב שכאילו, כשאני רואה את האבן ואני חושב על שפע, אז אני חושב על עכשיו, כאילו, על איזה שפע יש לי עכשיו. היה נחמד השפע, זה פלוס 100 מיליון שקל. היה נחמד, אבל חשוב לדעתי בשביל הרווחה הנפשית שלך, להסתכל על זה, להסתכל על כמה יש לך יותר מעל מה שחסר לך. וזה, אדוני, הולך ישר לפרומו. אחי, היה לי מה זה כיף איתך? מקווה שהיה לך טעים. כן, היה ממש טעים. וסבעת, אה? נהניתי מהחברה ומהאוכל. יופי. אנחנו נתראה ממש כנראה מחר או מחרתיים. כן. איפשהו באזור. כן. החזרת את הכף? מה עשיתי? החזרת את הכף? החזרתי את הכף. אוקיי. אמרתי, זה הכף? אמרתי, אה, זה אתה. נשמע. אה, זה אתה. כן. כשצריך כאלה, בדרך כלל לא אומר שלום. יאללה, אני אוסיף מתכון לפרק, יהיה מתכון קולי. ממש, ממש עוד שנייה. אתה תקליט בנפרד, מתכון? אני אקליט בנפרד, התחלתי לעשות מתכון קולי. אה, נחמד. נחמד, נכון? כן. ואז מי שבאמת אוהב את הפודקאסט ומגיע עד לשלב הזה, שזה כבר שעתיים עשר נגיד. וואו. כן. אז הוא ראוי. הוא ראוי. אתה או את ראויים. יפה. וזה? וזה הולך ישר לפרומו. יפה מאוד, שבוע טוב. תודה, עידן. ביי ביי. בטן מלאה עם קובי בלולו. עידן, מה העניינים? אני מקליט לך את המתכון שרצית של הקבב הרומני והפולנטה. אז הקבב הרומני, הכי טוב להשתמש, אני השתמשתי בחצי קילו של בשר שפונדרה, שזה בשר די שמן, משהו כמו 30% שומן כזה בכל המסה. מוסיפים כזה לילה לפני, צריכים לשים את הבשר בהשריה לילה לפני, לפני שעושים את כל ה... אז בעצם מה שעושים זה לוקחים את הבשר, מוסיפים מלח ופלפל והמון שום, המון שום, אני שמתי משהו כמו, לא יודע, 6 שיניים בדבר הזה. שמן זית, טימין מיובש, פפריקה מתוקה, כמון, בגדול כל התבלינים הם רשות, לא חובה, אבל זה מה שאני שמתי. וכף, כף וחצי סודה לשתייה. הדבר שהכי חשוב זה ללוש את הבשר ממש כמו בצק, משהו כמו אפילו 10 דקות, רבע שעה. זה ממש צריך להיות סטיקי כזה. ואז עוטפים את זה בניילון נצמד ושמים במקרר. את הפולנטה, קשה לי להגיד כמויות, אבל בוא נגיד משהו כמו 0.5 ליטר חלב, נתחיל עם זה. ואז מוסיפים פולנטה, כשהחלב חם מוסיפים את הפולנטה לאט לאט ומערבבים עם מטרפה, ככה עד שרואים שהפולנטה באמת טיפה מתנפחת, ובהתאם מוסיפים נוזל, לא מוסיפים פולנטה. המרקם צריך להיות מרקם של דייסה, אבל אוורירית. אז תחזיק כזה לידך איזה כוס חלב או כוס שמנת, וכל פעם שאתה רואה שזה מתבשל ואתה מערבב וזה טיפה נהיה סמיך יותר, אז אתה צריך להוסיף טיפה נוזל ולפתוח את זה. מוסיפים פרמז'ן, והרבה חמאה ומלח ופלפל לבן ואגוז מוסקט, זה הקלאסיקות. אפשר להוסיף כל מיני גבינות וכזה, אבל אני הוספתי רק פרמז'ן. זהו, מבשלים משהו כמו חצי שעת הפולנטה, צריך לא לזוז מהסיר, כל הזמן לפחוש את זה על אש נמוכה. המרקם צריך להיות מאוד לא גרגירי כשזה מוכן. וזהו, אז כשהפולנטה כבר מוכנה אפשר להתחיל לעבוד על הקבב, נגיד תוציא אותו לטמפרטורת חדר משהו כמו שעה לפני, ואז אתה עושה כדורים כאלה של הבשר, וצורב את זה על מחוות עם שמן, על אש גבוהה מאוד. אם תהיה אש לא גבוהה מספיק, אז זה יכול לצאת להידבק טיפה. אז אש גבוהה, סוגר את זה מכל הצדדים, בתיאבון חיים שלי. לא ביקשתי, אבל תודה. באמת, תודה.